מלפני, ואנחנו מבינים שכרגע הוא חולה, אז אנחנו נרדוף אחריו, אבל אנחנו נקבל את התייחסותו. מוטי גם דיבר עם דניאל ואמר שאולי הוא יצטרף, ואם לא, אז דניאל ייצג אותו, שאתן תייצגו אותו, עירית מה שתחליטי את. אייל העביר לנו הערות לנספח ניקוז, זה בתיקונים לפי ההנחיות שלו, וגם תוך יום-יומיים נעביר את זה מעודכן. זהו, והיום יש לנו כמה נושאים שאמרנו שאנחנו רוצים לדבר עליהם, אז הכנו מצגת ממש לפי הנושאים שנשארו פתוחים מפגישה קודמת, דברים שנרצה להבהיר. ודבר אחרון, זה עירית שעדי ואני דיברנו, שאם אנחנו נציג את כל מה שהצגנו פעם קודמת, זה ייקח לנו 1,000,000 שעות. אז מיקוד שלכם למה אנחנו מציגים בשולחן עגול ומה לא. בסדר? כי זה פשוט ייקח את כל... אם יש לנו 45 דקות, אין סיכוי להציג את הכל, אז מיקוד שלכם. זהו, עדי, נכון? העברתם לנו, נדרש בתור חומר רקע לחברי הוועדה, אז אפשר להעביר, נגיד, מצגת מורחבת ג'יטה ונפח, וכולי, אני בוא נגיד, זה תהיה מצגת מאוד מקודמת ומדקת, אנחנו לא יכולים להציע מה היא תכלול, ורק אותה נציג, כדי שהזמן באמת יאפשר דיון יותר אפקטיבי, אם זה מקובל. בסדר, נראה פשוט תוך כדי הדיון היום, ונעשה את המיקוד הזה. סבבה. טוב, עדי, את מעלה? כן. אוקיי, אז בעצם מבחינת נושאים, אלו השאלות שעלו בדיון האחרון, ובעצם המצגת היום היא סוג של מענה לכל סוגיה וסוגיה. אז בעצם זו החלופה שנמצאת כרגע במערכת, בעצם אלה יהודי הקרקע, סימנו זיקת הנאה באזורים האלה והאלה. אני מזכירה את זה כי אנחנו עוד, יש לנו התלבטויות בסימונים האלה, ואני אעלה את זה מיד. ובעצם הגדלנו והקטנו את הקו הכחול, בעצם השטח, סליחה רגע, יש לי פה איזה בב טכני, השטח הזה יצא משטח התוכנית לאורך בית הקברות, והשטח הזה התווסף. עשינו בהיבטי תנועה שינויים מינוריים יחסית, אבל בעצם סומנה פה זיקת הנאה שהגיעה עד לפה, בחנו את זה עם אפרת, והכניסה עכשיו בעצם היא מהזרוע הזאת של גרינבוים, ובעצם לאורך הבתים. אז זה שיפור אחד שעשינו. מבחינת, רגע, יש פה בלגן בסדר, סליחה. דניאל, זה אליך. מבחינת הממצאים של החלופה הנבחרת, תוכל להציג אתה? כן, לא השתנה הרבה, למעט עשינו עוד איזשהו סקירה רוחבית כזה של עוד פרויקטים שרצים במקביל בלוד, לראות שאנחנו עם אותם הנחות עבודה עובדים, ואנחנו עובדים פחות או יותר עם כמה שינויים קטנים במתחמים האחרים. עברתי על הממצאים יחד עם מוטי, הוא נתן לי מעט הערות באלף להתייחסות, הבטחתי שנתייחס ברגע שאנחנו נתחיל לעבוד על התמהיל הדירות המפורט, אז נוכל קצת יותר לדייק את הבדיקה, אולי לעניין התמחורים, לעניין דירות קטנות, תלוי כמה היו לנו שם, אולי לעניין משך הבנייה של בנייה מרקמית ביחס למגדלים, דברים כאלה שאולי יעשו לנו איזשהו פיין-טיונינג. אני לא חושב שזה ישפיע לפה ולפה יותר מדי, אבל זה המצב שיש לנו כרגע. אתה יכול להגיד רק על איזו רווחיות אנחנו עומדים וכמה יחידות דיור להשלמה? כן, זה מופיע. הרווחיות לכלל הפרויקט היא 7.2%. יחידות השלמה כרגע להגיע לאזור 18%, אנחנו ב-550. נראה. אוקיי, לא שמתי לב השורה הזאת בטבע. תודה. אביטל, אתה רוצה שנציג עכשיו את השקפים שלכם? את על מיוט. באיזה צפיפות אנחנו ביחידות היוצאות כרגע? יש לך את זה בהמשך. יש לנו בעצם כרגע שני תסריטים, אחד זה התסריט שקיים במערכת, ואחד תסריט שרצינו בעצם לתקן ולהציע. אז בעצם במצב הנכנס אנחנו עם כמעט 17 אפילו מגורים, עם 209 פלוס 48, שזה של העיבוי, ובעצם בתצורה של התסריט שקיים במערכת, אנחנו ב-39 יחידות לדונם, בלי התעסוקה. אם מוסיפים על זה את התעסוקה, שזה בערך 200 יחידות דיור, אז אנחנו קרוב ל-48 יחידות דיור.
ובעצם בגלל הפערים שנוצרו לנו בין המצב, בקרקע, בין המצב הנכנס למצב היוצא, חשבנו לעשות תיקון, ובעצם להחליף את בדיקת הנאה פה. כאן אפשר לראות שבעצם יש לנו פער של כמעט 6 דונם, בין המצב היוצא למצב הנכנס, הפוך, מבחינת העכבר שלי, ואז בעצם חשבנו להציע תיקון, שהתיקון אומר לקחת את השטח הפנימי, מצומצם יותר מכפי שסימנו את הבינוי בנספח הבינוי, אבל לקחת את השטח הפנימי בתוך מתחם ב' ולסמן אותו בייעוד קרקע של שצ"פ או ייעוד קרקע פתוח. צריך לקחת בחשבון שמתחת יש את החניון של המגורים, אז בעצם זה שצ"פ על גבי תקרה, זה לא באמת קרקע, ואז בעצם מה שזה יכול לעשות לשטחים זה בעצם להביא אותם למצב של פער של כ2.5 דונם, וגם כמובן זה מעלה את הצפיפות מ-48 ל-51, כי בעצם הקרקע למגורים קטנה, שוב עם האקוויוולנטי של התעסוקה, ובעצם מבחינת הדלטה נשאר 2.5 דונם הפרש בין שטח ציבורי במצב הנכנס לשטח ציבורי במצב היוצא, כשבעצם לקחנו פה בחשבון גם דרכים, גם חום, גם שבילים וגם שצ"פים. אנחנו בחסר או ביתרון של שטחים ציבוריים? לא הבנתי. חסר של 2. חסר. חסר של 2. אם נעשה את השינוי בעצם שאנחנו מציעים פה. שאיך זה היה בגרסה הקודמת? אני פשוט לא זוכרת בעל פה. בגרסה הקודמת בעצם, את רואה פה סימנו זיקת הנאה. לא סימנו את זה כשצ"פ, ואז הדלטה היא 4 וקצת דונם. אוקיי. היא גדולה יותר למעשה, זה הפרש של 1.5 דונם. זאת אומרת, השטח של החצר הזאת, אם נחליט לסמן אותה כשצ"פ, או נחליט לסמן אותה... כן, אז זה מצמצם לנו. נכון. וזה גם יש לזה משמעויות, בהיבטים של תפעול, ניהול, תכנון וכן הלאה. עכשיו, בהקשר הזה של השצ"פ, הייתה לנו התלבטות על זה לאורך כל התהליך, כי מבחינת קולות שהגיעו מהתושבים, התושבים מאוד אמרו שהם לא היו רוצים שפ"פים כאלה. מצד שני, לא רצינו שבעצם לקבע כל כך את צורת הבנייה, רצינו להשאיר איזשהו מרחב של טולרנס. ברגע שאנחנו מקבלים את ייעודי הקרקע, אז כל מרחב הגמישות מצטמצם. ובמקרה של הבנייה הספציפית במתחם ב', רגע, אני אחזור לזה אחורה, במקרה של הבנייה הספציפית במתחם הזה, היה חשוב לנו כן להשאיר מידה גבוהה יותר של גמישות. א', כי נגיד לעומת מתחם ג', שהכיכר היא באמת כיכר עירונית ומשמעותית, ואנחנו רוצים שאנשים יעברו בה, החשיבות שלה כשטח פתוח פה היא יותר פנימית, היא יותר של, נאמר, השכנים של הסביבה הקרובה ופחות בקנה מידה העירוני. והדבר השני זה בנושא הזה של גם של הבנייה הטורית וגם של הפינוי של המסחר, שבעצם יושב פה, עם השלביות של הפינוי של המסחר. אז לפחות פה הייתה לנו דילמה, אם נחזור רגע להצעה החדשה, אז הייתה לנו דילמה בהקשר הזה, אם כן לרשום את זה כשצ"פ או לא, ושוב, בראי זה שהתושבים נטו שלא יהיו כאלה, או ביקשו שלא יהיו. שלא יהיו שפ"פ. שלא יהיו שפ"פים. לא יצטרכו לשאת בתחזוקה של השטח הזה בעצם, בין היתר. נכון. טוב, זה כמובן נושא שנשמח גם שגל תתייחס אליו. אתם רוצים שאני אציג ברצף או שנעצור כל נושא? רגע, עדי, אבל היינו קודם, אוקיי, אז בסוף יש השלמה של הבדיקת התכנות כלכלית שאביטל תציג. אז רגע, נעמה, את מעלה את זה? לעצור לזה? עכשיו, לעצור? כן, מעלה את זה שנייה. שלחתי לכם את ממש עכשיו. כן, נעמה מעלה את זה. הייתה פשוט הפסקת חשמל. הכל... זה מאוד נפוץ הפסקות חשמל, היה לי פגישה איזה של ראש עיר שביקש להביא הכל מודפס, להביא איתי מקרן, כאילו חזרתי לפעם. גם ביקש שאני אבוא פיזית עם המקרן, ככה עם הזה. עם גנרטור, לא יודעת מה הוא רוצה. רוני, יש קטנים היום. כן, בסדר, זה מה שהוא רצה, הוא חשב שיש לי במשרד. להדפיס ב-20 עותקים לכל המועצת עיר, אני יודעת מה? כן. רגע, אני לא רואה. והמקרן עם מצברי, עם בטריה, נכון? כזה קטן, כזה שלוחצים.
כן, רק תעשי את הצוגה. אתם רואים? עוד לא, שחור המסך עדיין. הנה. אפשר להתחיל? כן. התחילי, כן, אביטל. סבבה. אז בשקף הראשון בעצם, סליחה, אני סותרת. בשקף הזה אתם רואים בעצם את העיקרון שאנחנו בודקים איתו את עליית המחירים לאורך השנים. מה שאנחנו רואים פה זה מה קרה עד היום, ואנחנו רואים שבמרחב שסביבנו היו גם בלוד וגם בערים שבעצם היה בהם בינוי ופיתוח של שכונות גם חדשות וגם התחדשות עירונית, היו עליות מחירים מאוד מאוד גבוהות. אנחנו רואים שבלוד, גם בלי שיקרה שום דבר, פשוט המחירים עלו בערך בממוצע ב9%. אנחנו כמובן לא מניחים בצורה כל כך אופטימית, אנחנו הלכנו על חישוב שבערך 2.5% יעלו בשנה, כשאנחנו כמובן מתחשבים בזה שגם עליית מחירי הביצוע עולה. אם את יכולה לעבור לשקף הבא, רואים את זה שם? זהו. אז פה אנחנו רואים שבאמת אנחנו מתחשבים גם בעליית מחירים משוערת, שאנחנו אומרים שבערך ב10 שנים הקרובות אנחנו צופים שתהיה עליית מחירים מתונה, שתמשיך את המגמה שאנחנו רואים קודם. כמובן שאנחנו צופים שעליית המחירים תהיה הרבה יותר דרמטית, כי בגלל שאנחנו הולכים לעשות שכונות חדשות ואנחנו הולכים לעשות התחדשות עירונית, רואים את זה כבר בשטח היום, שיש התעוררות מאוד ניכרת של המחירים. אנחנו לא רוצים להיות אופטימיים מדי, אבל אנחנו גם כל הזמן מגבילים את עצמנו בעליית מחירי הביצוע במקביל. אנחנו אומרים שלפי הערכתנו תהיה פריסה של מימוש המתחמים. כמובן שאם אנחנו מתחילים פחות או יותר ב-2023, בתרחיש אופטימי, אז אנחנו אומרים כל בערך בין 3 ל3.5 שנים יצאו עוד מתחמים לשיווק. זה מתואם בעצם עם התכנון, שמדבר על השלביות, מה אפשר לעשות קודם, מה אפשר לעשות במקביל. עברנו על זה עם צוות התכנון. ואם את עוברת לשקף הבא, כן, אז פה אפשר לראות שעשינו איזושהי בדיקה ראשונית, כי ברגע שהתכנון יהיה יותר מתקדם, אנחנו נעשה גם בדיקה מעמיקה של כל אחד מהמתחמים והתחשיבים, אבל אפשר לראות שאם היום אנחנו מדברים על שלביות בערך בין 2023 ל-2032, אז אנחנו רואים שהיחידות דיור להשלמה, בניגוד למה שרואים היום בתקן 21 לפי התחשיב השמאי, היחידות דיור הנדרשות להשלמה הן נמוכות בהרבה, כשאנחנו כמובן מתחשבים בזה שזה השערה, זה יכול להיות קצת יותר, אנחנו מסתכלים כרגע על תרחיש מאוד מאוד שמרני, זה יכול להיות יותר אופטימי, אנחנו בוחרים שלא להציג תרחיש אופטימי מדי, אבל זה הבדיקות הכלכליות שאנחנו עושים ברקע, כדי לראות שהמתחם באמת יכול להיות מגובה על ידינו ועל ידי העירייה, ושאנחנו רואים את ההיתכנות של המתחם. זהו. רגע להוסיף, להגיד שאנחנו שמרנים כל כך, שכבר מקורב שמרנות כבר לא רואים אור, זה מה שנקרא, כי גם השמרנות שלנו מתבטאת בדברים שאפילו אביטל לא הזכירה. שווי יחידת דיור בקרקע השלמה בלוד, אם אנחנו מסתכלים על הערכות שלנו לפני 2 להיום, אין קשר בשווי. השווי של קרקע משלימה בלוד קפץ פי 2. שווי קרקע. ולכן אני אומר את זה שאנחנו, נכון שיהיה קל לתקוף את המודל ולהגיד מאיפה אתם יודעים, מאיפה אתם בטוחים. אנחנו לא בטוחים. אני גם לא חושב שמאי יכול להגיד שהוא בטוח, כי הוא לוקח מחירה היום, הוא לא יודע מה יקרה מחר. אבל השמאים כבולים במגבלות שאנחנו מבינים אותם, לפי התקנים, המחייבים, הנהלים, ההנחיות. אנחנו חושבים שהראייה צריכה להיות יותר רחבה, לקחת את מחירי השומה בוודאי, להתייחס אליהם, אבל לראות אותם כבסיס ולא כסוף פסוק. ולכן המודל שהציגה אביטל, אנחנו עומדים מאחורה באופן מלא. והוא זהיר. אוקיי.
עדי, בוא נחזור. גם לקבל את שני השקפים האלה. כן, אני אשלח הכל משודר לעירית אחרי הפגישה. אני מניחה, בן, שזה מודל שאתם עובדים איתו בכל התוכניות שמקודמות בלוד. אכן. גם תוכניות שכבר קודמו. על בסיס אותו מודל נבנו רמת אשכול, גולדברג, ואנחנו עובדים היום גם על שלמה המלך וכל המתחמים שלנו. כולם. יש לנו פה נציג מהמנהלת להתחדשות עירונית? כן, ניצה פה. אני מבינה שיש איזשהו אישו עם המודל הזה מבחינת הרשות הממשלתית להתחדשות עירונית, או שזה קשור לשלמה המלך? ניצה, שלא שומעים אותך, ניצה. ברשותכם אני אענה. ההתנהלות מול הרשות להתחדשות בנושאים האלה, אני מטפל בה באופן אישי. ניצה רק סובלת את הכיתורים ואת הטלפונים, היא לא צריכה עוד לשאת בעול. הרשות להתחדשות עירונית בתפיסה שלה חושבת שהיא צריכה לייצר תוכניות, הכספים שהיא מממנת לתוכניות, צריכים לייצר תוכניות שכולם כלכליות מחר בבוקר. ואם לא כלכליות מחר בבוקר, צריך להראות שמחר בבוקר יש לכולם קרקעות השלמה. כשאנחנו שואלים את אנשי הרשות להתחדשות, תגידו לי, ריאלית, מחר הבוקר המתחמים לא מיד מוכנים, יש תוכנית בינוי, יש היתרים. זה לפחות כבר עברנו שנה וחצי, שנתיים. גם אנחנו לא בשלב שהתב"ע קיבלה תוקף. אנחנו רואים את הצודקים, אבל אנחנו לא יכולים להתבסס על משהו היפותטי, כי אנחנו רואים ראייה רוחבית. רגע, אבל לוד היא מקרה אחר, והיא מוכיחה את זה במספרים. היא מוכיחה את זה כשמסתכלים 5 שנים, 10 שנים אחורה, והיא מוכיחה את זה כשהיא עדיין רחוקה מהמחירי ההשוואה שלה בשוק של רק האזור שלה. אני מדבר על אור יהודה, על יהוד, על פתח תקווה, על ראש העין, על רחובות. כל האזור של לוד, ואפילו באר יעקב, המחירים עדיין גבוהים ב-20-25% מלוד. כי היא בדרך, היא עלתה מאוד, אבל היא עדיין לא הגיעה למחיר ההשוואתי. ואומרים, אתם צודקים, זה פשוט מייצר לנו השלכות רוחב. וכשאומרים לי תשובה כזאת עם השלכות רוחב, הדיון לדעתי מיצה את עצמו, כי זה אומר שהתכנון, הוא צריך להסתכל להשלכות רוחב, ואנחנו לא נתכנן תכנון כזה. יותר מזה, אנחנו ניסינו להסביר להם שהמשמעות של מה שהם אומרים זה תוכניות אחד שלעולם, לדעתנו, לא ראוי לאשר אותן, כי הן צפיפויות לא הגיוניות, באיכות תכנונית לא ראויה. הרי אנחנו לא פה מיעטנו בצפיפות, או נתנו איזה מספרים יותר עדינים. יש פה תוכניות הארדקור, מאוד מאוד צפופות, מאוד אורבניות, מאוד דאונטאון, מבוססות על מערכות הסעת המונים וכדומה. ושתיים, אמרו להם, אוקיי, בוא נניח והיינו מוסיפים את הכל. מה זה עושה לשווי הדירה? מה היה קורה לשווי? האם היה אפשר למכור את הדירות האלה במחיר שווי שאנחנו הערכנו? אז זה כמו טבעת אינסופית, שככל שנוסיף יותר מטראז' אנחנו נוריד את מחיר הדירה, ונייצר עוד בעיה כלכלית שצריך להוסיף כתוצאה ממנה עוד יחידות דיור, ואז להוריד שוב את מחיר הדירה, עד שנגיע לפרומיל, כן? הערכה שלנו שזה לא תכנון שבכלל אפשר לדבר עליו. אנחנו מבחינתנו הודענו לרשות להתחדשות, שהיא מוזמנת לקחת את התקציבים שלה, ואנחנו לא נשנה את התפיסה התכנונית שלנו. אוקיי, טוב, תודה בן. רגע, לי שאלה בקשר לעניין הזה הכלכלי. האם, ואם כן, איפה זה מתבטא במסמכי התוכנית? כלומר, אנחנו מבינים שזו התפיסה שלכם ואתם מתנהלים על פיה. אני רק שואלת טכנית אולי, אם זה מתבטא ואיפה. כי זה לא נכנס לדוח הכלכלי, לדוח השמאי כמובן, לתקן 21. צורף כנספח שהוא רק רקע, אין לזה שום משמעות. גם לדוח השמאי אין לו מעמד בחיים. נכון, אבל זה לא חלק מהדוח הכלכלי. זה נספח כלכלי יש לכם? כן, אנחנו מצרפים נספח כלכלי, כך עשינו בתוכניות אחרות. במיטב זיכרוני. כן, ברמת אשכול היה נספח פרוגרמה וכלכלה או משהו כזה. זו הכוונה, שזה גם יפה. זאת אומרת שהדוח השמאי מראה כרגע על כמה זה היה? 7% רווחיות? 7 כן, לכל המתחם. עדי, בואי נמשיך. אנחנו ממשיכים? כן. אוקיי, סוגיה הבאה הייתה בעצם הנושא של תמהיל הדירות, כשבעצם גודל יחידת דיור ממוצעת עמד על 105 ועדיין עומד על 105. כרגע בעצם אנחנו מראים חלוקה גם ברמת הבניינים וגם ברמת התמהיל ליחידות קטנות, יחידות הממוצעות בעצם ויחידות גדולות, שבעצם הגודל העיקרי נע בין 70 ל-122, שפלדלת נע בין 82 ל-134, שמבחינת היחידות דיור הקטנות, אז כמובן הם בקומות הנמוכות של המגדלים ובטוריים בעצם,
והיחידות הגדולות, אז הן בעצם במגדלים, כמובן, כי בהם הממוצע הוא הכי גדול. הראינו פה גם את הפריסה בין הבנייה הטורית למגורים. סליחה, מגדלים. תודה. זהו, עשינו בעצם את הממוצע הזה פר כל בניין, אז אפשר לתמק עוד בנתונים אם זה נחוץ, וכמובן שמספר יחידות הדיור בקומות של היחידות הקטנות עולה, וביחידות הגדולות יורד. אז בעצם המגדל נע בין 6 ל-5, שזו קומה טיפוסית, ל-5 או 4 ל-3. אז זה מבחינת השאלה של התמיד דירות. היה פה נושא של דיוריות או מיקרו-דיור. גל, את רוצה להתייחס לזה? גם בן כתבת על זה במיילים? מבחינת... אנחנו כמובן אמרתי, רק אני מדייק, עירית ואני התכתבנו, אין לי שום בעיה שנבחן את זה, ואם חושבים שזה ראוי לבחינה, אנחנו בטח לא נתווכח, היחסים שלנו עם הוותמ"לים כאלה שאנחנו מכבדים, אני רק אמרתי שידעו את העמדת מוצא שלנו. עמדת המוצא שיש רתיעה גדולה ממיקרו-דירות כאלה. זהו. אוקיי, אז אני ממשיכה. רות, את במיוט. תודה. פשוט רציתי להבין מבין למה יש את הרתיעה הגדולה מאוד מיחידות דיור קטנות במיוחד. בגלל שזה ימשוך אוכלוסייה חלשה, מה... אני אגיד לך ככה, יש שני אפקטים. אפקט אחד הוא אפקט, נקרא לו פסיכולוגי, שמבחינת הרשות, כל מה שהיא מכירה כדירות כאלה, זה דירות מפוצלות, וכל החוויה שלה מדירות מפוצלות היא שלילית מאוד. והיא לא שלילית בגלל הפיצול, עצם הפיצול היא שלילית בגלל השימוש אחרי הפיצול. בסדר, ברור, אבל פה זה משהו שמתוכנן ונבנה מלכתחילה כיחידות דיור קטנות. אבל עוד פעם, למה שהשימוש ישתנה? בסוף אם קהל היעד שנמשך לדירות כאלה, זה בעיקר עובדים זרים, או בעיקר סיטואציות שבוא נאמר ככה, נתמכות עיר, לא תומכות עיר, ומייצרות לנו מפגעים חברתיים לא מבוטלים בהרבה מאוד מתחמים. אז יש רתיעה, אני לא אגיד שאני לא רואה גם בדירות כאלה, גם אפשרות שישתלבו שם זוג צעיר בתחילת דרכו, או סטודנט, או סתם בחור או בחורה צעירים שהם רק מחפשים לגור כרגע באופן עצמאי. אני לא אומר שאני לא מנותק מהמגמות ומהדברים, אני פשוט רואה שהסיכוי שזה יעבור בעיר, בעיר שלנו הוא כמעט אפסי. אני חייב להגיד שגם באופן אובייקטיבי, לא כל דבר שמתאים לעיר תל אביב מתאים לעיר לוד או לערים אחרות, והעיר לוד צריכה לנצל את היתרון היחסי שלה, כדי לתת בעיניי איכויות שערים אחרות, כדי לקבל את אותן איכויות, צריך לשלם פי 2, או עוד 30, 40, 50, 60%. אז מבחינתי, תופעה כזו כנראה לא תקרה בתל אביב, כי גם דירת מיקרו בתל אביב עולה כל כך הרבה כסף, אז בלוד היא לא עולה כל כך הרבה כסף, לכן היא מאפשרת מגורים, גם אם זו משפחה שהדירה לא מתאימה לגודל שלה. אבל זו האפשרות היחידה שלה לקנות דירה, אז היא תקנה אותה. ואנחנו מכירים תופעות כאלה, בלוד ובסביבה. ואני מעדיף להציע דירות דווקא יותר מרווחות, כן? כדי לאפשר, ושימו לב שעדיין יש פה דירות קטנות, כן? אבל לא כאלה קטנות, אבל אני חושב שבכלל יש לנו ויכוח פנימי בבית על נושא הגודל ממוצע לדירה. ובתפיסת עולם שלי, אני חושב שגודל ממוצע לדירה בלוד צריך להיות גדול יותר מגודל ממוצע לדירה בגבעתיים. כי המחיר בגבעתיים אומר לך, אם אתה, כנגד המחיר הגבוה שכנראה מביא איתו איכויות מסוימות שיש, אני סתם אומר גבעתיים כדוגמה, שגבעתיים יודעת להציע, אבל בואו ניקח את הדוגמה הקלאסית תל אביב, אתה יודעת להציע משהו, ערך מוסף, שאתה יכול לקבל, ולכן אתה מוכן לשלם כזה מחיר. העיר לוד כנראה לא תוכל להציע בדיוק את אותו דבר, גם כשהיא תהיה עיר מאוד מאוד חזקה ומפותחת, עדיין היא לא תוכל להיות הצנטרום של הפיילה, עם מרכזי התרבות הלאומיים, מרכזי הבילוי הלאומיים, ולכן אתה לא מוכן לשלם את אותו מחיר. ואם אתה לא מוכן לשלם את אותו מחיר, אתה אומר, אוקיי, אז אם אני באותו מחיר יכול או לקנות דירה יותר קטנה, או באותו מחיר לקנות דירה יותר גדולה, אני מחפש את הקהל שירצה לקנות דירה יותר גדולה באותו מחיר, כי אז מבחינתי זה קהל כנראה שבוחר בלוד כדי לקבל איזושהי איכות חיים יותר גבוהה. הוא צריך פיצוי כנגד מה שהוא מוותר עליו. אני רוצה להוסיף בעניין הדיורית, יש לנו כזה מקרה בתוכנית אחרת של הוותמ"ל, שנתבקשנו לעשות שהיא עבודה, וסקרנו את המצאי של ההתייחסויות שיש היום, גם מחוץ לתוכניות וגם בתוך תוכניות. בסופו של דבר, יש מעט מאוד מידע על מה זה דיורית,
ומבחינה הזו אנחנו משתמשים במושג הזה, אבל לא כל כך יודעים למה אנחנו מתכוונים. ויש שתי הנחיות ספציפיות שמופיעות ברוב התוכניות. אחת, זה שאי אפשר לרשום את הדיורית כיחידה נפרדת ברישום המקרקעין, ושתיים, שיש הנחיות לגודל שלה. אז לפעמים זה 20 מטר, לפעמים זה 30 מטר, לפעמים זה יותר, ואז בכלל נשאלת השאלה אם זה מתאים לחוק התכנון והבנייה, כי חוק התכנון והבנייה קובע שיחידת דיור יש לה גודל מסוים שהוא יותר גדול מה-20 מטר האלה, במינימום שלו, שזה כבר שאלה. איך מוצאים לזה היתר? ואחר כך באים עוד כל מיני שאלות שעוד אין להם פתרון, כמו למשל, מה עושים עם ממ"ד? האם הבן אדם שחי, אותו סטודנט או סטודנטית, לצורך העניין, שחיים בדיורית, ברגע של חירום רצים לממ"ד של המשפחה? יש שם כל מיני שאלות שעדיין לא פתורות, אנחנו משתמשים במושג הזה. די בזול. לא, זה ברור שזה נושא שהוא עדיין לא מספיק מגובש, ואין איתו הרבה מאוד ניסיון, בוא נגיד בטח לא בביצוע, אבל זה כן נושא שהולך ונכנס, בשביל לתת מענה גם לצרכים נוספים שיחידות דיור כאלה יכולות לתת. כן, רק הדבר המטריד הוא שההנחיות היום שיהיו בתוכניות, אחר כך לא תוכלנה להיות ממומשות, בגלל שהעמדה שלנו לגבי מה זה דיורית תשתנה, בגלל שאנחנו נדע יותר על מה זה דיורית. אני מאמינה שהחוק והתקנות פשוט ישתנו, כי הם יצטרכו להכיל את המגוון הזה. אבל אני רוצה רק שנייה לשאול את בן שאלה, ובזה אולי באמת נסיים את הדיון על הסיפור הכלכלי כרגע. אותו פחד שיש לך שיבואו לדירה קטנה מדי, אוכלוסייה שבעצם באה לזה רק בשביל להרשות לעצמה לרכוש את הדירה, והיא תהיה אוכלוסייה יותר נתמכת רווחה ומשפחה יותר גדולה ממה שהדירה יכולה לעשות, זה יכול לקרות גם עם דירה גדולה יותר, זאת אומרת, יכולה לבוא גם דירה של 7, 8, 9 נפשות ולהיכנס לדירה, מה שנקרא קטנה. אז אין לך באמת, בשביל לבסט את זה שזה יהיה קהל יותר חזק, שיבוא לפה בגלל אותו ערך מוסף, ביחס לרשות אחרת, נניח גובלת בלוד, אני יכולה להבין את זה בתיאוריה, אבל בפרקטיקה אין לך בעצם שליטה על זה, אתה לא, עדיין... שליטה אין לי, אבל הפרקטיקה דווקא אומרת הפוך ממה שאמרת, רות, כי בפרקטיקה, כמות המשפחות שיש להם את המספרים שאת ציינתם, האחוזון הרבה יותר קטן מאשר כמות המשפחות שרלוונטיות לדבר הזה שאני תיארתי. דבר שני, תופעה הזויה שמדינת ישראל מקדמת משיקולים כלכליים נטו, זה ששכר הדירה בלוד למשפחות שמקבלות סיוע בשכר דירה, הסיוע שהמדינה נותנת הוא גבוה מהסיוע שאתה תקבל במודיעין, מהסיוע שתקבל בשוהם, כי בשוהם אין דירות עמידר. על פי הכללים של מדינת ישראל, כשיש דירת עמידר אחת בעיר, אחת, כן? ואתה מבקש סיוע בשכר דירה, למה אתה מבקש? כי אין דירת עמידר. אין דירה פנויה, נכון? אז ברגע שאתה מקבל סיוע, אתה מקבל סיוע, אני רק אתן קנה מידה. היום הסיוע הממוצע בלוד לשכר דירה עומד על משהו כמו 2,000-2,500 שקלים, תלוי גודל המשפחה, כי הם מבינים שאחרת אי אפשר לסחור דירה. עכשיו, תדמייני שהם יקבלו את הסכום הזה, ויכולים בסכום הזה בדיוק לסחור דיורית, אם לא נגיד אפילו נמוך ממנו. מה אנחנו בעצם עושים? אנחנו מעודדים עוד פעם משפחות ממודיעין, דבר שקרה רק לפני שבוע. עברה משפחת עמידר ממודיעין ללוד. למה היא עברה ללוד? כי בלוד יש לה עוד סיכוי למצוא דירה. מבחינת זה שהתקבל סיוע גדול יותר, ומחירי הדירות נמוכים יותר. מדינת ישראל פועלת בערוץ אחד, ויש לו השלכות. אנחנו מבקשים לא להשאיר אותנו בהשלכות, זו בעיה רוחבית, בסדר, מתישהו יטפלו בה. לא, ההשלכות האלה חלות עלינו היום. יש היום 1,000 דירות עמידר בלוד, ויש עוד 1,000 משפחות שמקבלות סיוע בשכר דירה, כן, בלוד. אנחנו לא יכולים להיות העיר שמקדמת את התופעה הזו, אנחנו צריכים להיות העיר שמצמצם את התופעה הזו, כי וואלה, יש ערים אחרות שיישאו בנטל. אני בעד מאוד דיוריות במודיעין, כן? שיהיו דיוריות במודיעין ונראה אותם מתמודדים עם התופעה, ואני חושב שאולי שם ההשלכות יהיו אולי חיוביות, אם מישהו חושב שזה חיובי. אבל בלוד אני חושב שזה יכול להאיץ את כל התהליכים הפחות חיוביים. טוב, הלוואי ויהיו תוכניות להתחדשות עירונית במודיעין, והם יגיעו לוותמ"ל. לא, בכלל בנייה. לא סיימו לבנות את מודיעין. יש לי תחושה שעוד שכונה ועוד שכונה. בנייה, לא דיברתי על התחדשות עירונית, רק יש לי תחושה שזה לא יעבור בקלות שם. גם עוד מילה כדי לסגור את הטיעון, לגבי ההשלכות החיוביות של הרעיונות כמו דיורית, או בוא נגיד המטרות הנוספות, כמו להשאיר את הזקנים בקהילה, או לאפשר לצעירים סטודנטים וכן הלאה, אז העיר לוד כן פועלת במישורים אחרים כדי לקדם פרויקטים מהסוג הזה. זה נכון שזה לא בא לידי ביטוי כאן, ספציפית בפרויקט או בתוכנית הזו, אבל כן בהחלט במקומות אחרים,
ונכון שצריך עוד סל של כלים, אבל כדי לעשות את זה בצורה חכמה ושמחזקת את העיר ואת הקהילות שלה, ולא באמת מייצרת השלכות בלתי רצויות, כמו אולי הדיורית, שזה באמת, אוקיי, מבחינה אקדמית, רעיונית, מהלך מאוד מעניין, אבל לא לקבל אותו בלוד כמקום להתנסות. טוב, אני חושבת שזה באמת מצריך חשיבה, אולי בנפרד. נשמח אם נעשה על זה עוד איזושהי חשיבה, אולי כן באמצעים מסוימים או בקביעת כללים מסוימים אפשר לייצר את המסגרת הנכונה. זה מצריך גם חשיבה אצלנו, אז אני מסייגת את זה. אני לא אומרת את זה בתור איזושהי כפייה, אבל אני כן חושבת שצריך להתחיל לחשוב בכיוון הזה בכל תוכנית. בהינתן אותה סיטואציה ייחודית ללוד, שאתם מעלים פה, שאני מבינה אותה ומקבלת אותה, אז אני משאירה את זה עדיין כאיזושהי שאלה פתוחה, אני אשמח לחשוב על זה ביחד איתכם, אולי באיזשהו סיור מוחות כזה. אוקיי. תודה גמור. אוקיי, לגבי פרוגרמה למבני ציבור, אז בעצם השלמנו את הבדיקה בצורה יותר מפורטת. בעצם כרגע יש לנו 3 מבנים, אחד מבנה בין 5 קומות שנמצא על חללי מינכן, שבו בעצם אנחנו מתכננים שיהיה 4 מעונות יום, עם אשכול של 4 מעונות יום, עם אשכול של 3 גני ילדים, כשבעצם לקחנו בחשבון פה שהקומה השנייה, אפשר לראות את זה פה בחתך והרביעי, ועד החמישית למעשה, תהיינה קומות גדולות יותר, ויקרו את החניון שהצענו לאורך הפארק, והקומת קרקע בעצם תשמש כמבואה עם טיפת חלב. לקחנו פה בחשבון שהחצרות הן כולן חצרות בנויות, גם למעונות יום וגם לגני ילדים. בתי הכנסת בעצם שילבנו אותם ביחד עם המקווה בשצ"פ, שזה אותו מבנה שהיה לאורך כל הדרך, בין 2 קומות, ובעצם... למה זה לא במגרש חום? למה זה מבנה שהוא על שצ"פ? כי רצינו להשאיר בעצם אפשרות שבתכנון הביצוע יעשה תכנון מפורט לשצ"פ ולבניין ביחד, ושהבניין יהיה ללא חצר. בניין יהיה בניין ש... בעצם משאיר את המיקום של הבניין אפשרי בכל מקום בשצ"פ. מבחינת קווי בניין. לא קבעתם שום דבר לגבי הבניין. שמנו את זה בתוכנית הבינוי, אבל בתסריט לא הראינו, כאילו, אם הולכים... רגע, אבל את התכוונה. רגע, לא הבנתי. החתך שלה זה של 5 קומות. כן, אבל עירית שאלה על הבית כנסת. למה אין לו כאילו את המיקום ספציפי בתוך השצ"פ? כן, הוא כאילו עומד איפה שבא לו כלומר, הוא עומד איפה שאתם הקמתם אותו, והיה בזה היגיון במקום שלכם, אבל אתם בעצם לא... בבינוי הוא מופיע ככה. אפשר לקבוע סימון של קווי בניין, שייתן קצת יותר שטח מהפוטפרינט של הבניין, ייתן קצת גמישות, אבל שיגיד שאנחנו ממוקמים בפינה הזאת. בסדר, אני רק מצביעה על זה שזה משהו שחסר פה כרגע בתוכנית. בסדר. אפשר לקבוע קווי בניין קצת יותר גמישים, כדי להשאיר בחופש פעולה, אבל שיהיה ברור שזו הפינה הזאת, ולא על חשבון העצים לשימור. איך הוא מתייחס לשצ"פ, איך כאילו באמת... ואם בתכנון מפורט נחליט שהוא יושב פה, ומישהו יראה פה איזה תכנון של גינה, ובית כנסת שיושב בלב הגינה, למה זה לא בסדר? אני חושבת שדווקא יש פה רשות יש לה קרקע שהיא כולה שלה עם פרוגרמה, והיא צריכה לנהל את זה, כשהיא תתכנן לתכנון מפורט מחדש את השצ"פ, היא תצטרך לעשות את הבניין ולקח בחשבון מה כן ומה לא, כולל ההיבטים של הנגר, הייתי צריכה כן להשאיר פה גמישות. אני לא חושבת שצריך להשאיר עד כדי כך גמישות. אנחנו גם לא רוצים להיות בסיטואציה שאנחנו משאירים אי-ודאות לתושבים ולמתנגדים למיניהם. יש גם זכות לדעת מה הבינוי המוצע, להציע בניין שצ"פ על כל שטח השצ"פ, זה כבר גולש לכיוון השני של האפקט השלילי של הגמישות. אבל אני בכלל מסכימה עם דודי, עם זה שאפשר להשאיר איזה שהם קווי בניין יותר גמישים באזור שנראה לנו הכי נכון ויעיל, ולנסח את זה בתקנון בצורה כזאת, שבאמת
בינוי. רגע, אבל אני רוצה ללכת רגע עם עדי, כי עדי צודקת. יש אפשרויות מעניינות ומגוונות, שכרגע אי אפשר לעשות להן בחינת עומק ולקבע אותן ולהחליט עליהן. אז אני חושבת שדווקא בחינה גם עירונית, גם קהילתית, היא חותרת והיא מובילה אותנו לדווקא תכנון טוב יותר. אז למה אנחנו... אז תעשו עכשיו את הבחינה הזאת. אני רוצה שנבדוק את זה, אבל מאחר הצימון שלנו ממילא לא ענקי. יש לנו מאגר מים, יש לנו בפינה הצפון-מערבית קבוצת הייתה סיבה למקום הזה. כן, הייתה סיבה שהיא היום. היום אנחנו יודעים שהעצים האלה איכותיים, אבל עצים נעשים חולים, ולפעמים נופלים, וקוראים עוד כל מיני שיקולים. אנחנו בסופו של דבר בתוכנית ארצית, וכל שינוי בשבילה מהווה תוכנית שינוי לתוכנית מתאר ארצית. אני חושבת שבמקום הזה צריך קצת להשאיר גמישות, לתכנן עם הקהילה, אבל בסדר, אני לא אתעקש על זה, ייהרג ובל יעבור. אני חושבת שאפשר, אם חייב קו בניין, נוסיף והוא יהיה גדול. זה מה שאני שמחה. בתוכנית ארצית, אבל אנחנו גם בתוכנית מפורטת. וצריך, אם אתם רוצים לבחון את הדבר הזה, אז אפשרויות נוספות, כמו שגל דיברה עליהן, אז תעשו, זה הזמן לבחון אותם. וגמישות זה בהחלט דבר שאנחנו מעודדים, וכדאי שהוא יהיה, אבל זה באמת שטח מאוד גדול להשאיר עליו את הבינוי ככה להחלטה בשלב הביצוע. סתם רק לסבר את האוזן, לא ויתרתי, הנה אני מודה. באשדוד, למשל, כל השצ"פים יש 10% בנייה, שזה לא שטח קטן בכלל, זה קורה כמעט בכל השצ"פים בים, וזה למבנים ציבוריים. תל אביב, יש לה עשרות תוכניות שמאפשרות בנייה בשצ"פים, החל משירותים, שזו התוכנית הכי עדכנית שלה, ועד שימושים אחרים. הגבלנו את הזכויות, הגבלנו את השימושים. אני חושבת שכדאי היה להשאיר פה גמישות עם קו בניין גדול. זה שונה קצת מגדירה, נותנת זכויות בשצ"פ לבית קפה ולשירותים ולמחסנים של העירייה ולכל מיני צרכים כאלה שאנחנו מכירים בדרך כלל שנותנים בשצ"פים, כל מיני מבנים טכניים ואחרים. זה מבנה שהוא נדרש על פי הפרוגרמה וצריך לתת לו שטח וזכויות, אז אם לא נותנים לו שטח בייעוד קרקע, אני חושבת שצריך כן באיזשהו אופן לקבע אותו ולהסביר למה טוב שהוא יהיה שמה, דווקא שמה, על הרחוב ולא במרכז השצ"פ, עם גישה ונגישות לשצ"פ. כאילו היו לכם סיבות במיקום הזה שקבעתם אותו מעבר לעצים, ותצדיקו אותם. טוב. אין בעיה, בסדר. אולי גם צריך לבחון את האפשרות של לעשות את זה בצורה יעילה ליד המגדל מים, מה שסימנתי לפני. כן, בסדר. אני חושבת שצריך פשוט לנסח פה את החוקים קצת בצורה יותר ברורה, גם לזהות איפה האזור של הניהול נגר, המובהק, גם לזהות איפה העצים והאזור שהוא על גת בתוך השצ"פ, ואז אפשר יכול לעשות את זה הפוך. זאת אומרת, לסמך בתוך השצ"פ מהו אזור על גת, ולפי זה לייצר בעצם את הגבולות הפוטנציאליים של המתחם. בסדר גמור. אנחנו מדברים פה על בית כנסת ומקווה, נכון? כן. תזכור שגם בית כנסת ומקווה זה פונקציות שהן משרתות ציבור, אבל הן משרתות חלק מהציבור, וגם פה צריך לשמור על איזון שלא יהיה מצב שזה מהווה איזשהו מקור לחיכוך או לבעיה בשימוש של השצ"פ, וזה גם כן תרחישים שקורים. סליחה שאני מעלה את זה, אבל זה גם דברים שקורים. יש כל מיני דרישות לצניעות או להסתרה של כניסה למקווה, ובכל מיני רשויות עושים את זה בצורה לא כל כך מתחשבת במרחב הציבורי ולא כל כך אסתטית. ואני גם, יצא לי כבר לראות איך פונקציות מסוימות משתלטות על פונקציות אחרות בצורה שאנחנו כרגע לא צופים אותה, כרגע מבחינתנו הכל אידיאלי והכל מצוין, אבל דברים יכולים, באותה מידה שהם יכולים להתפתח לכיוון העוד יותר טוב, הם יכולים גם להיות פחות. אז אנחנו צריכים להיות כאן באיזשהו מקום באמצע. בסדר. אוקיי. אז בעצם המרכיב האחרון שעוד לא הצגתי מבחינת המענה זה 4 גני ילדים נוספים, שבעצם בחנו להם 2 חלופות. חלופה אחת בעצם לשלב במתחם ד', שהמשמעות שלה זה בעצם להקטין את שטחי המסחר, שזה נראה לנו לפחות מבחינת היקף המסחר, טוב, אני לא יודעת עוד מה דניאל חושב על זה, אבל לפחות אנחנו חושבים שזה לא פגיעה משמעותית. ובעצם המשמעות הנוספת היא להפוך את השטח הפתוח פה בין המבנים לשטח פתוח שישמש את גני הילדים.
ובעצם ייתן מענה בקרקע. והחלופה השנייה היא בעצם בקומת הקרקע של שני המבנים הצפוניים, כולל חצרות בקומת הקרקע, כשבעצם המשמעות תהיה להוסיף קומה נוספת באחד המגדלים. אז זה בהיבטים של הפריסה ושל השתי חלופות מבחינת מבני הציבור. אף אחת מהן עוד לא הוטמעה מבחינת המסמכים. באיזה גובה הבניינים האלה, הצפוניים? 10. כאילו כולל גג, ברוטו. התוספת לא תהיה עליהם, היא תהיה במקום אחר. מה זה? התוספת תהיה במקום אחר, לא עליהם. אוקיי. אם צריך. אבל אפשר להשאיר גם את שתי האופציות. אוקיי. אין מניעה שתהיינה שתי אופציות כאלה בהוראות של התוכנית. לא. אבל עדי, בחנתם גם את האפשרות של חצרות מרפסת בחלופה הראשונה? לא. כן. בעצם, מאחר וזה, לפחות מבניין 10 הוא מגדל, אז לא רצינו לייצר מרפסות בקומת הקרקע, זה דבר אחד, ולגבי 11, התכסית שלו יחסית קטנה, אז גם לא רצינו לייצר בקומת, גם אין, בעצם רצינו להשתמש בקומת הקרקע. חשבנו שזה יתרון, שאפשר לקבל חצרות ילדים בקומת הקרקע. אפשר לבחון להעלות אותו לפלוס 1, כן? לזה את מתכוונת? חצי על הקרקע, חצי למעלה. אפשר לבחון את זה, לא בחנו את זה, לא. פשוט הדבר היחיד הוא שהשטח שלקחנו כרגע בחשבון הוא לא שטח קומה מלא, ואז בעצם האשכול מתפרס בין שני הבניינים, ובמובן הזה היתרון הוא של החצרות בין שני האגפים. מבחינה תפעולית. אם נעלה לקומה שנייה, אני חושבת שזה יהיה לא כל כך יעיל תפעולית. ה-800 מטר הזה, גינה, זה הפרוגרמה שנדרשת לפי השטח של הגנים? כן, כל כיתת גן צריכה 200. קרקע. יש לנו 4 כיתות גן פה? לא, יש לנו 7 כיתות גן פה, שבעצם פיצלנו את זה לשני אשכולות, אשכול של 3 ואשכול של 4, כשבעצם האשכול של 3 יושב בבניין הזה, ביחד עם אשכול של 4 מעונות יום, שהחצרות שלהם יותר קטנות. גודל חצר ממוצעת יותר קטן, בגלל שהתינוקייה זה ממש קטנצ'יק. כמעט אין להם שטח חצר. גם תינוקייה וגם 1 עד 2. רגע, אבל איפה החצרות של האשכול הקטן של 3 כיתות גן? זה חצרות בנויות בקומה. לכל כיתת גן מוצמדת חצר בנויה במפלס הקומה. או הגג לכיתה הגבוהה ביותר, שזה בעצם גן חובה בדרך כלל. חובה או טרום חובה, אפשר להחליט איך לנהל את זה, אבל לרוב נוטים שהגדולים יהיו רק אלו שעולים, ושהקטנטנים עם גינה צמודה. כן. טוב, לא, פשוט הייתה משמעות לחלוקה של התחום הזה שבין הבניינים, כן. אבל שטח לא מספיק, אז משמעות נוספת בהקשר הזה, שאם הולכים לחלופה הזאת, אז בעצם אנחנו נבטל את זיקת ההנאה בתסריט, שכרגע מסומנת פה. נכון, אז זהו, אז להשאיר חלק ממנה, כלפי שדרות הציונות אבל אז לא יהיה לנו מענה בעצם לכל כיתות הגן. החלופה אחרת שאולי אפשר היה לבחור זה לעלות פה ל6 קומות, זה היה נראה לנו פשוט משהו שהוא לא כל כך... לא, זה נראה לי. לא. אפשר להוסיף 2 הוראות בתוכנית. אחת שאפשר לעלות עם גני ילדים לקומה ראשונה גם, אם רוצים במקרה הזה, ו2, לכתוב במגרש הזה שאופציה יכולה להיות רישום זיקת הנאה, במידה ולא יהיו גני ילדים. ואפשר להגדיר את שטח זיקת הנאה או משהו כזה. כי זיקת הנאה לא מוכרחים לסמן בתסריט, אפשר גם לכתוב אותו בהוראות. כן. טוב, אנחנו נשב, נשב על זה, כן. כן, נחשוב על זה עוד איך זה עובד. מה לגבי הדופן של השצ"פ פה? היא לא... הצ'ופצ'יק של השצ"פ פה בלמטה? זה לא משהו שאפשר להיעזר בו לאחת מהכיתות גן, ואז לצמצם, ואז נשארת גם זיקת הנאה וגם... מתכוונת פה? כן.
כן, אפשר. סתם יש לי... היום זה מין כיכרונת קטנה כזאת. אנחנו כרגע מבצעים אותו עם מין סוג של נטיות מאוד אינטנסיביות וכו', והייתי שמחה שהם יישארו, אבל... בסדר, אפשר לשלב את המתקנים של הילדים ביניהם. כן, כן, יכול להיות. לא, יש פה גם אנדרטה, יש פה סיפור שלם, אז... ישר לגן. אפשר. חיים שלנו כאנדרטה. אמרתי, אפשר. מגיל צעיר. זה... כן, אפשר, בהחלט, טוב. אולי לא נעביר לכאן את האנדרטה, גל רק, כן. לא. בכל מקרה, חלופה אחת, היא צריכה עוד להתפתח, אבל המיקום שלה נכון יותר מבחינת השכונה והקרבה המיידית למרב יחידות הדיור. כי אם אנחנו נמקם את כל גני הילדים בחלק המזרחי יותר של התוכנית, אנחנו קצת מנתקים אותם. גם במערכת של רחובות במעברי חצייה, וגם קצת במרחק יותר, מקבצים אותם ומנתקים אותם. אז אתם מעדיפים שנכלול חלופה אחת, לא להשאיר אופציה. להמשיך לפתח אותה, כן. בסדר גמור. חלופה אחת את קוראת לזאתי ש... לזאת. לזו. קרובה יותר לבתי המשפט, או השנייה? כן. כן. זו של הציונות. שמוצגת. אוקיי. הם לא רואים את המצב שלי? רואים. לא יודעת, אני רואה את זה בדיליי, אז כבר אני מאבדת את הקונטקסט של... אוקיי, עדי, בואי נמשיך. רגע, יש לי שאלה, רוני. למה אנחנו לא שמים את הטיפת חלב ב-10-11, כשאנחנו נציעים אחר את הגנים, ואז נעשה 4 קומות של גנים, במבנה הוורטיקלי, ויהיה 8 גנים ולא 6 גנים, בקומה לטיפת חלב. כי קומת הקרקע היא יותר קטנה, זו סיבה אחת. סיבה שנייה זה שבעצם בדרך כלל קומת הקרקע גם משמשת למבואה, זה נראה לנו פרוגרמה נוכל לשלב. במקרה תהיה לכם גמישות, אנחנו לא נקבע שימוש אחד אפשרי. כל השימושים... תמיד תוכלו לעשות את זה. כל השימושים בכל החומים אפשריים. אנחנו מראים אבל שיש התכנות... שיש מקום. ומה אם יצאו לכיכר, טיפת חלב או משהו כזה, שזה שנוכל לנצל אותה. הכיכר שלנו פה לא מנוצאת, בואו נזכור לתמיד, הכיכר הארוכה הזאת. לא שומעים אותך, אורלי. אורלי, שומעים אותך, היא אומרת שזה הכיכר, אני אסמן רגע. אני כבר יודעת מה היא רוצה להגיד. אז תגידי בשמי, רוני. מה, את יכולה. לא, את יכולה להגיד בשמי, הכל בסדר. שהשטח הזה של הכיכר, למה לא עובד לי? לא מנוצל, שהשטח של הכיכר הארוכה. לא, דיברנו על זה. כן. כן. אבל צריכים לנסות את זה, גל, בעצם לפחות, אולי אפילו זכויות לקיוסק, למשהו, אי אפשר להשאיר את זה ככה מיותם גם. זה דבר שלא ינוצל, ואנחנו רואים את זה במקומות אחרים בארץ, אני יכולה לתת דוגמאות אפילו מקריית שמונה, שיש כיכרות ענקיות כאלה שאף אחד לא משתמש בהן, הן מאוד יפות, נכון? אבל זה שטח שהוא ריק בסופו של דבר. אבל יהיו פה הרבה יותר אנשים, זאת אומרת, יש פה כמות אדירה של אנשים, והרבה פרוגרמות שצריך לחלק על השצ"פים. אי אפשר להשפוט את זה למקומות אחרים. אבל זכויות מינימליות, טיפת חלב זה לא משהו כזה גדול בסופו של יום. קיוסק לצורך העניין זה לא משהו כזה גדול שנותן איזשהו עוגן לבוא אליו, זה איזשהו עוגן שזה נמצא בסופו של דבר. אם לא יהיה עוגן, אז העיר תגיד, אוקיי, אני רוצה לחסוך בדשא ואני אשים פה עצים, כי זה יותר חסכוני לי במים. יש פה הרבה דברים שיכולים להתפתח, שזה לא מה שהתכוונו. אנחנו היום פה, אנחנו לא יודעים איפה נהיה פה אחרינו. נכון, אבל העוגן זה גני ילדים של חלופה אחת, למשל. אבל דיברנו, אני פחות רואה את זה ככה, אני רואה את זה כמקום איכותי בתוכנית, שאם אנחנו נמקם בו איזשהו מוסד, הוא יזלול אותו, כי זה שטח קטן, אפשר להסתכל על זה. אבל אני רוצה להגיד... מה הרוחב של הרצועה שנשאר לנו, גל, אחרי הדרך גישה הזאת לבתים הכלואים? מה הרוחב של השצ"פ שנשאר לנו? נראה כמו משהו כמו 15, לא עדי? עדי, כמה נשאר ברצועה? משהו כזה, כן. כן. אבל אולי עוד דבר, אגב, עכשיו שאני רואה את זה, אני אסמן, כן להרחיב את המבנה החום שלנו, את המגרש החום, ובצורה מסוימת את החנייה להוציא חזרה מכאן. אתם רואים את מה שסימנתי?
כן, אבל תכף תראי את התוספת, יש שם תוספת של... חללי מינכן, זהו, אנחנו צריכים לדבר על חללי מינכן, זה נראה כאילו זה פנוי פה, זה לא ממש פנוי. מה, התוספת של הממ"דים? העיבוי, כן. כן, תכף, זה נראה כאילו זה לא צפוף, זה די צפוף כל האזור הזה. אז תכניסו את העיבוי פה לתסריט, אז אנחנו נראה את זה הנה, כבר אתם מקבלות את זה. לא, זה לא צפוף, זה יפה, זה כזה... טוב. בוא נראה. בוא נעבור לנושא של חללי מינכן. בגדול, זה המצב הקיים בקומת הקרקע. היא בעצם בנויה מקומת עמודים לחזית של חללי מינכן, גרם מדרגות שידרוש הרחבה, ואזור טכני שהוא בעצם קבור, אפשר לראות אותו, או חצי קבור, אפשר לראות אותו בעצם פה. ובעצם זאת הקומה הטיפוסית, שאפשר לראות שגרם המדרגות הוא יחסית צר, זה הגרם המדרגות של פעם, שאתה עולה קומה ואז הולך במסדרון. בעצם אנחנו, מבחינת הפרוגרמה, כרגע עדכנו את זה ל-16 יחידות למגרש, כשזה 2 יחידות בקומת הקרקע, יחידות יחסית קטנות, ובעצם תהיה להם אפשרות, אנחנו מציעים שתהיה להם אפשרות, אם נצליח לפתור את מספר החניות כמו שצריך, להצמיד גינה, ובעצם בקומה למעלה תהיה תוספת של 12 מטר רבוע ממ"ד ו-12 מטר רבוע מרפסת, שאנחנו לוקחים בחשבון שיכול להיות שהגרם מדרגות, שסביר להניח שמבחינת גרם המדרגות, תידרש פה תוספת על חשבון הדירות של מספר מטרים רבועים בעצם בכל קומה. אז מבחינת הקווי בניין, בגדול אנחנו מציעים להקטין את קווי הבניין הצידיים ל2.5 מטר, לכיוון המגרש החום במצטבר זה יהיה 5, ובעצם 0 לרחוב ו0 לשצ"פ, שלמעשה החלק הזה יקרא את החניון, וכמובן תהיה פה תוספת של עמודים. זאת אומרת, פה, כן, באגף הזה תהיה פה תוספת שתרד עם עמודים לקרקע. איך הדירות האלה ידעו להסתדר עם הנגיסה של השטח שידרש לך לחדר המדרגות? זה בכלל... גם שאלת הישימות של איך הדירות האלה מתוכננות, לבוא ולקחת... כרגע זה נראה כאילו אם מזיזים את הקיר לתוך הדירות, אז כל החלוקה והכניסה לדירה היא מוטלת בספק, זאת אומרת, לא יודעת. בגלל יש כל מיני פתרונות להוספת המעליות, יכול להיות מצבים של באמת הרחבה של הגרם המרכזי, ואז בעצם פה הוספה של שטח בנוי נוסף על חשבון השטח שנמסר, ואז להרחיב את הדירה ולסדר את הפנים שלה. יכול להיות באמת הרבה חלופות תכנוניות, צריך לשבת ולעשות תוכנית מסודרת לכזה בניין, עם כל המשמעויות של החיזוק שלו, אבל יש הרבה אופציות. לא, רק זה מביא לסוגיה הכלכלית, שהאם זה בכלל משאיר את העיבוי הזה בתור אופציה שיש לה התכנות. אם צריך עכשיו לבוא ולגעת בתוך הפנים של הדירות האלה, ולא רק להוסיף עליהם ממ"ד ומרפסת, אלא לשנות את החלוקה הפנימית, להגדיל כלפי חוץ, לנגוס מבפנים, איפה אנחנו בישימות הכלכלית של כל הסיפור הזה? גם עד כמה שאני זוכרת, הדוח הקונסטרוקטיבי בעצם אמר שאי אפשר בכלל להתבסס על הקונסטרוקציה הקיימת. כן, אבל תמיד בעיבוי את מוסיפה חיזוק, הרי את גם מהבת העמודים, וגם יכולה להוסיף עמודי ברזל, קורות ברזל, להוסיף ביסוס חדש. מה שהתכוון זה שהקומות הנוספות לא יכולות לשבת על הבניין הקיים. במובן הזה יכול להיות שמעלית על חשבון הדירה יעזור לייצב את הבניין. נגיד פה. כן, כי זה ייצר גרעין. או פה. רגע, אני מכירה פרויקטים של עיבוי שבעצם יצרו את מערכת התנועה המשותפת בין שני בניינים וחיברו ביניהם, ויצרו לדירות כניסה נוספת. זאת אומרת, יש דירות שיש להן 2 כניסות, הכניסה הישנה והכניסה החדשה מהמעלית.
נראה לי שהצענו את זה ממש בתחילת התהליך, לקחת את שלושת המבנים האלה ולעשות... ולחבר אותם. אחד המשכי, והוחלט שזה לא חלופה. אבל זה לא יהיה המשכי כלפי הרחוב, זה יהיה איפה? זה יהיה המשכי בעצם רק במרכז. זאת אומרת, רגע, אני אנסה לסמן. בחיבור ביניהם, כאילו. בין האייג'ים, לסגור את האייג'ים. כן. זאת אומרת, פה באמצע יהיה איזשהו מהלך של מעלית, ומשהו שמתחבר. נגיד שהיו לנו, שזה היה תמונת מראה, כאילו 1 ו2. נכון שבסוף יש קצה מסוים שהוא הקצה הזה, המערבי, או הדרומי, סליחה, שהוא לא פתור, כאילו, אבל בסדר, אבל זה... הכוונה היא שזה לא סוגר את החזית של הרחוב. הכוונה שזה מקומי, שזה סוגר רק את ה-H ולא מחבר את כל הבניין. כן. ולשנות לדעתי עוד יותר עמוק את מערך הפנים של הדירה. אבל השאלה אם אנחנו צריכים להגיע לפתרונות האלה, אני חושבת שאנחנו צריכים לראות שזה יכול לעבוד, וליזם שיקח את זה על עצמו, יהיו פה הרבה מאוד רעיונות איך לפתור את זה. נכון. אפשר להקל על קווי הבניין ולקבוע כאן קו בניין כזה. כן, אפשר, בהחלט. אז לאפשר בעתיד את החיבור. נכון. איך אני? אתה טוב. אני לא מתכוונת שאנחנו צריכים עכשיו לתכנן את העיבוי ברמה של לדעת בדיוק איפה תהיה המעלית. זה ברור. אני רק אומרת שאני רוצה לראות את הביטוי של זה בהתייחסות הכלכלית. מכיוון שברור שאם אנחנו צריכים לבוא ולגעת גם בתוך הפנים של הדירות, זה מוסיף עוד עלות מאשר להוסיף את האגפים החדשים ואת הקומות הנוספות שמתבססות על האגפים החדשים ועל החיזוק. ברגע שנוגעים וצריך לארגן את הסירקולציה, מה שנקרא, של הבניין מחדש, ואז זה לייצר בעצם, או כחלופה למה שגל הציע, לייצר 2 כניסות במקום כניסה אחת, כי בסופו של דבר כניסה וחצי בממוצע לכל בניין, אז זה משהו שצריך לקחת אותו בחשבון בדוח הכלכלי. אבל מה שאנחנו התכוונו זה שבעצם מה שיגדל, כן, נגיד, זה בעצם הגרעין, כן? לא התכוונו ואז בעצם אפשר יהיה או להגדיל את הדירות באזורים האלה. הכל בסדר, רק העבודות האלה, מה שנראה לנו פשוט מניסיון. בניסיון של דירת מגורים כזו בתמה חיה, אני לא מכירה דירות שלא עוברות טיפול. שוב, בבניין שאני מתגוררת בו. אז אני אומרת, יש לזה משמעות כלכלית מאוד מאוד גדולה. זה משנה. גם בניסיון שלי, בניינים שמצליחים להוסיף להם אגפים, ואפילו אגף חדש של סירקולציה, אבל בלי לגעת בדירה הקיימת, זה תחשיב אחד. ברגע שצריך לגעת בדירה הקיימת, בין אם זה לגרוע מקום לפיר מעלית ולהוסיף איזושהי הרחבה בנקודה אחרת, זה כבר תחשיב כלכלי אחר, אז צריך לקחת את זה בחשבון. זה הכל. הכיוון של הקווי בניין גמישים, וזה נראה לי מצוין, זה שאנחנו רואים שהאגפים יכולים להתווסף או ברווח הזה של ה-H'ים, או בחזיתות שפונות פעם אחת לרחוב ופעם שנייה לכיוון השותף, זה נראה לי מצוין, זה הרבה יותר ברור עכשיו ממה שזה היה, לפחות לי ברור קודם, רק צריך לקחת את זה בחשבון בדוח. דניאל ערך כבר את הבדיקה, הוא העביר לחק"ל, אחרי שנעשה סבב אצלנו אנחנו נעביר לכם, אז יהיה לכם את ההתייחסות גם הכלכלית, בסדר? מצוין, יופי. אוקיי. עדי? אז כמה קומות אנחנו בעצם מוסיפים מעל זה? 3.5. החצי זה הקומת קרקע הגינות גן, או שזה עוד... חצי גן. בנוסף הגינות גן וגם הלמעלה? כן, הגדלנו בעצם מ-14, שזו הייתה הפרוגרמה עד היום, ל-16, כי זה עדיין לא היה כלכלי. אז בעצם ניסינו לשפר עם 2 דירות גן, ואנחנו צריכים עוד דירות שיש חניה לכולם. זה כלכלי? תגיד משהו. אנחנו נשארים עם הפתרון של התנועה בדופן של הבניינים גן? זאת אומרת, הכניסה לכלי רכב וחניות לאורך החזית בין השצ"פ לבין הבניינים? כן. כן. לא מצאנו פה פתרון אחר, אבל זה באמת לא מיטבי.
אם ההתעקשות היא שהחנייה תהיה צמודה ובמגרש, אין אפשרות אחרת, מן סתם. דרך אגב, זה אחת הסיבות המרכזיות למה אנחנו לא לוקחים שכונה שלמה ועושים תוספת לפי סעיף 23. בחנו את זה לאחרונה, ניצה נמצאת פה בשיחה גם, אגב, זה לא קשור לתוכנית הזאת, אבל זה קשור לסוגיה הזאת שהחנייה צריכה להישאר במגרש. אם אנחנו מוותרים על זה, אז יהיו כאן פתרונות, כי יש לנו חניונים, ויש פה חניונים ציבוריים, ואנחנו נצליח. אבל אם זה חייב להיות מחובר לאותו מגרש, אז אנחנו בחסם הזה. זה חייב להיות מחובר לאותו מגרש בגלל מה בעצם? כי אנחנו עושים פה תוכנית, אנחנו לא בתמ"א 38, אנחנו עושים כאן תוכנית. למה זה חייב להיות באותו מגרש? זה הכלכליות. יותר פשוט להוסיף חניה על-קרקעית מאשר עוד חניה תת-קרקעית במקום אחר, מבחינת כלכלית, אני מניח. וגם לא רצינו לקשור בין המתחמים, רצינו לאפשר להם לבנות עצמאי, ולא שיחכו עכשיו לפינוי-בינוי שיקרה בעוד 3, 6. והמטלה זה כאילו, נראה לי להכביד מאוד גם על הדיירים הקיימים וגם על היזמים. נכון. ההתרחבות שיש פה ברחוב כלפי הדופן השנייה שלו זה חניות? כאן? כן, זה חניית פריקה וטעינה. כן. בעצם אנחנו ביקשנו חניות ניצבות קיימות, כן? בדופן של חללי מינכן, פה. החנייה הזאת היא העל-קרקעית ליד בחללי מינכן, היא חייבת, הזיקת הנאה הזאת חייבת לחצות את כל הבלוק, אי אפשר להשאיר שם את השטח הציבורי צמוד דופן לשצ"פ, לאפשר לו חזית על השצ"פ, בלי לקטוע את זה עם העבר של רכבים. כן, זה משהו שזה מאוד מפריע. דיברנו על זה ש... כן, כזה, כן. זה רצוי. נבדוק. כן. והאתגר הוא חניות גם למבנה ציבור, כלומר, שגם אותם צריך לתת איפשהו. כן, אבל מה זאת אומרת? זה לא החלטה שלנו? החלטה שלכם. בטח, זה התקן שלנו. אנחנו יכולים להחליט שפה במבנה ציבור לא יהיו חניות. אוקיי. מבחינת תקן חניה... יש תקן חדש, אפשר בקלות אולי להחליט על חניה תת-קרקעית במסגרת התקן שתחליטו. זה שונה משלושת הבניינים הקיימים. נכון. נכון. בחנו את זה וראינו שאין לזה הרבה ממשות, כלומר בתוואי של המגרש אין אפשרות להכניס יותר מדי חניות תת-קרקעיות, כי הריבוע שלו הוא מאוד קטן. הצגנו את זה נדמה לי. חשבתי שאת מתכוונת בבית, עירית, נראה לי שגם על זה דיברנו, לתת פה חניות. גם על בית. מגרש שקום. כן. כן. זה משהו ש... כן. עדי, אני מציעה שתציגי, יש לנו עוד 2 נושאים, ואז נשמח להערות שלכן ודגשים לקראת השולחן עגול, ואם למוטי יש משהו להוסיף, אז עדי, יש לך עוד 2 נושאים לפי דעתי. התקן? תקן. מבחינת הפחתת תקן חניה, בעצם יש פה כמה היבטים שבגינם אנחנו רוצים שלא להפחית את התקן. אחד זה נושא המתמודדים, שבעצם מספר החניות לדירות יזם, לרוב מקובל על 1.5 בפרויקטים דומים, אפשר להגיד, ולפעמים גם גבוה יותר, ובעצם זה ישפיע על כל התמורות מבחינת הדוח הכלכלי ודוח השמאי. זה נושא אחד. הנושא השני זה בעצם שאנחנו חושבים שבכל מקרה יש כל הזמן צריכים עולים וגוברים בתת הקרקע, אז ככל שתהיה פה ירידה בתקן, מבחינת מטרו וכן הלאה, השטחים האלה יוכלו לשמש, ניתן יהיה להסב אותם לשימושים אחרים שנתיר אותם היום בתקנון, כמו חניות דו-גלגלי, כמו מיקרו-מוביליטי, מחסני דיירים ועוד ועוד, יש הרבה אפשרויות. והדבר הנוסף, מעבר לתקן החניה, שאנחנו בכל זאת רוצים להוסיף פה במתחם ג', זאת אומרת פה, אפשרות לקומה נוספת של חניון ציבורי,
מהרבה מאוד היבטים, גם בגדול זה יחסית קצה קו, רוב התחנות בלוד צפון הן בעצם למעט בפלמ"ח, כן? ובמחקר, אז עדיין יש שם תחנות שהן בשטחים שעוד לא נבנו בכלל, וכך גם זמן עד שהם ייבנו ואיתם המטרו, אז זה דבר אחד. דבר שני זה מחסור חנייה כולל שיש בכל האזור הזה, גם הרבה ביטולי חנייה שקורה היום במסגרת מהיר לעיר לאורך הרחובות הראשיים, שזה כולל בתוכו את הרצל, את כצנלסון, את שדרות הנשיא שהופך להיות מדרחוב כזה של תחבורה ציבורית, הרבה ביטולי חנייה בדוד המלך ועוד, והרבה שימושים כלל עירוניים, בין היתר בתי המשפט, במתחם התחנה יש שימושים כלל עירוניים נוספים וכו'. אז אנחנו בכל זאת חושבים ומאמינים שיש פה חשיבות בחניון ציבורי נוסף. זה בעצם היה בהיבטים של החנייה. ועוד אמרתי את הכל על שקף אחד, בעצם זה מופיע בשני שקפים, ובעצם עוד שני שינויים תנועתיים יחסית קטנים יותר, אבל בכל זאת רצינו להציג. אנחנו מציעים בכל זאת, הייתה שאלה בין חתכי תנועה לחתכי נוף, האם לשים בחללי מנחם שביל אופניים, ואנחנו מציעים להוסיף פה שביל אופניים ובעצם לבטל את החניות בדופן הבינוי, ובעצם להישאר בזכות הדרך הקיימת, ונראה לי שזהו מבחינת השאלות שהיו פתוחות. את יכולה לחזור לשקף עוד אחד? לא, פה, כן. טוב, העניין הזה של לקשור בין התקן חניה לשטח הדירה, זה קצת כאילו... קצת טריקי, כי אני חושבת בן בתחילת הדיון הסביר למה חשוב ללוד כערך מוסף לתת את השטח דירה הקצת יותר גדול ממה שנניח שטח דירה בינונית ממוצעת ברשויות אחרות, בשביל לתת ללוד איזושהי, נקרא לזה, עדיפות בשוק התחרותי. שזה נראה לי דבר מצוין, אבל להישאר בגלל זה על 1.5 תקן חנייה, זה נראה לי כיוון שהוא לא נכון, במיוחד בגלל שאנחנו מדברים פה על מהיר לעיר, ואנחנו מדברים פה על תחנת מטרו, ואנחנו מדברים על מציאות שבה אנחנו שואפים לצמצם. באמת, אין לנו ברירה אחרת אלא לצמצם את כמות כלי הרכב. אבל אנחנו לא על 1.5. אנחנו בין 1 ל-1. 1 ל-1, זה השוואה רק שעשינו. לא, עשינו רק השוואה לדירות יזם, אנחנו על 1-1. המלל שרשום פה מתייחס לכדאיות הכלכלית לעניין התקן. אם אנחנו רוצים להפחית אותו יותר, אז אנחנו מדברים על זה שעסקאות השוואה שלנו כרגע מגלמות תקן חניה יותר גבוה. אז אם נפחית אותו יותר מ-1 ל-1, אז זה כמובן ישפיע על התמחור של הדירות, ובנוסף, גם דירות היזם יקבלו תקן אפילו מופחת מזה. כי דירות התמורה בוודאות מקבלות חניה אחת. הבנתי. אוקיי, טעות שלי. תודה על העברה. אבל רגע שאלה, לגבי הנושא של כופר והאפשרות של היזם של העיבוי ותוספת להעביר את החניות לחניון הציבורי, זה משהו שאולי כן היינו רוצים לקדם ולהשאיר את זה אפשרי. אני חושב שתשלום כופר, ככל שיש תשלום כופר בלוד, זה בסדר, זה תוספת עלות, ומאידך, ברגע שאת מורידה את החניות הצמודות לדירות ושמה אותן באיזשהו מגרש ציבורי מרוחק, אז את פוגעת בתמחור ובהכנסות. כן, אבל אז אנחנו נאפשר לו את הדירות גן שלקחנו. למה? לא לקחנו, הן קיימות. יש 2 דירות גן קטנות. יש 2 דירות גן. כן. במילא האזור הזה הוא קבור והוא טכני. הוא מקלט, זה מקלט. זה מקלט. רואה אותו פה? כן, זה מקלט, כן, זה מקלט. תביאו להם ממ"דים, הם לא יצטרכו... צריך להשאיר את זה גמיש ואפשרי. יכול להיות שבעת המימוש זה יהיה הדבר היותר נכון. אני גם חושבת שהכלכליות מראה לנו שאנחנו צריכים את החניות האלה, אבל זאת הסיבה היחידה. ויש הרבה סיבות אחרות למה לא. ויכול להיות שזה יתאפשר בעתיד.
כן, אנחנו עובדים על האפשרות של כופר בעיר, זה עדיין לא קיים, אבל זה בעבודה כרגע. נעשתה כאן איזושהי חשיבה לקחת את אחד הרחובות ולייצר מתחתיו חניון ציבורי תת-קרקעי? זה בכלל אפשרי מבחינת רוחב הרחובות פה? וואי, אני חייב לצחוק רגע, סליחה. רות, זה לא כלפייך. היינו על דיון להפקדה שבוע שעבר בכיכר התחנה, בלוד, בוועדה המחוזית, ומכל ההחלטות, הכי מורכבות, ויש שם כמה החלטות מורכבות, דווקא את הנושא שהם לא העלו בפנינו, והם לא אמרו לנו מילה עליו, ולא העלו אותו בדיון, הם החליטו בהחלטה לאסור עלינו לייצר חניות מתחת לרחובות. לאסור, כי הוועדה המחוזית מחוז מרכז לא מאמינה בזה. גם כשהסברנו להם תשתיות. סליחה, רות, זה היה לא, כמו שאמרתי, לא כלפייך, זה פשוט היה משעשע, כי אנחנו לא שוללים, אני רוצה להסביר רגע. אני פשוט מופתעת מהחדשה אותי שאתה מביא בפניי, וזה מאוד מעציב אותי. אני חושבת שזה אחד הדברים... אל תלכי לכיוון מחוז מרכז, עצבות תלווה אותך בתהליך הלוך ויותר בחזור. מה שאני מנסה להגיד זה כך, אנחנו מנסים לא לייצר פתרון כזה, אלא אם הוא נכון, ויש לו ערך משמעותי. הסיבה היא בגלל שזה באמת מייצר מן הסתם מורכבות. ברור לכולנו שהדבר הזה מייצר מורכבות, וכל מיני חלוקת אחריות ותשתיות ברחוב, לפעמים באינברטים מסוים צריכות להיות עמוקות, אז מה תעשה? תתחיל לייצר העמקה של החניון, ויש מקומות שזה ממש מתבקש, כשרוחב מגרש הוא מאוד מאוד צר, וזה נכון להשאיר אותו צר, וזה צורת הבינוי, וזה חלוקת תאי שטח, לא, אני מסכימה איתך, זה כלי, זה אחד מהכלים. השאלה שלי, איפה את רואה את הפתרון הזה נכון? אז אני לא רואה, בגלל זה אני שואלת אם אתם בדקתם את זה ובחנתם משימות של זה באחד הרחובות פה, כי באמת הנושא של החניות על הגבול של השצ"פ הוא תקוע כזה כמו עצם בגרון, בדופן של הבתים של העיבוי. כולנו מסכימים על זה שזה תקוע כמו עצם בגרון, המקום היחיד שהייתי בוחן, אבל אפרת נראה לי כבר בחנה, אפרת תגידי לנו... זה לאורך נחושתן, דיברנו על זה. המשולש, לא, המשולש, אני רואה את המשולש, והשצ"פ האחורי, אני לא רואה שום סיבה שחניות לא יפלשו מתחת לשצ"פ, זה לא איזה שצ"פ בעל ערך דרמטי, וברוב לא, אנחנו בבעיות של חלחול בהם, לא של... זה הסיפור? כן. עוד פעם עם החלחול הזה? תשמעו, הכבילה מכל הכיוונים היא מדהימה. דרך אגב, שהולכים שם בשטח זה לא נראה כזה נורא, וכאילו זה מטיב עם המצב בשטח, חשוב לי להגיד. לא, זה ברור, אני פשוט ההגדרות האלה, שאתה מתחיל לתכנן משהו חדש, אבל בסוף מסתבר שאם לא תייצר גורד שחקים אחד עם 147 קומות, אז זה לא יעבוד. כאילו עם שטחי החלחול והשומרטפים. כן, קל ככה להגיע לחלופה נבחרת. רגע, אתה רוצה להגיד משהו חשוב. אני כן אגיד משהו חשוב, אני חושב שכן נכון, בוודאות, אנחנו עושים את זה בכל ההוראות שלנו, לכל הפחות לאפשר מעברים. למשל, אם מסתכל על המתחמים האלה והאלה, זה ממש מתבקש, כאן, באזור הזה, אנחנו כן נוכל לייצר מעברים, בלי קשר לסמן אותם, אני לא רוצה לסמן אותם. זה באופן כללי, לאפשר מעברים מתחת לתוואי דרך. לא, אז בוא נסמן אותם, נסמן איזשהו הט של הוראות מיוחדות שיאפשר את זה. אני אגיד לך למה אני מעדיף שלא, כי רות, בתוכניות שעד היום אפשרנו את זה באופן גורף. ואז דווקא אני לא מוטלה הץ'. אני נותן לעצמי את הגמישות, ואז זה יותר בריא ונכון. זה דבר אחד לדוגמה, אני גם לא שולל את זה, לא שולל באזור הזה, בסוף כן יכול לבוא יזם אחד, וזה יכול מאוד להשפיע על איך הוא מתכנן את החניונים שלו. אז בהסתכלות גם של שלביות. אני לא רואה פה, עוד פעם, המגרש היחיד שנראה לי צר זה, אבל אני רואה שתכנון החניונים לא מייצר פה איזה ערך משמעותי, אולי עוד פעם, אולי היא חושבת אחרת אפרת, אם את רואה פה איזה ייעול כלפי הדרך עכשיו, אין פה שטחי חלחול. הבעיה המרכזית בחניונים מתחת לרחוב זה שצריך פורטל כניסה, ובדרך כלל גם פורטל יציאה, ורוחב הדרכים. למה? אם אני עדיין משאיר את הכניסה יציאה באותו מקום, אני פשוט גולש עם החנייה, שרק החנייה, אתה חנייה פולש. פה אני רואה למשל שיש פה דרך, שאם אני מוסיף לתא חנייה, היא בדיוק, על פניו, עוד פעם, בסרטוט שאני רואה. אם הייתי יכול לייצר, סליחה רגע, אני אנסה להראות את זה, פשוט רות הרימה לי להנחתה בלי שתאמנו מראש, אז אני... כאילו, לחפור את זה מתחת לדרך, זה ברור, לחפור את זה... כן, כמו שעושים מתחת לשצ"פ. כן, ברור שזה יעזור לנו בין. לא יעזור? אבל אנחנו התחלנו מבעיה בכלל שנוגעת לחניות של העיבוי. לא, הבנתי, אני גלשתי, בסדר, הלכתי למקומות אחרים, כי בעיבוי אנחנו בלאו הכי לא חופרים חניונים תת-קרקעיים, אז אין לזה... אבל כאן אין בעיה של שלביות. כאן אין בעיה של שלביות, כי המגרשים האלה שבין עכשיו סימן להם את החנייה הם כרגע פנויים.
אין עליהם בניינים, זה לא, זה הבינוי אין בעיה, לא תיארתי בעיה, אמרתי במגרשים הראשונים. להפך, תיארת הזדמנות להעביר את החניות מהדופן של השצ"פ. בדיוק, הן יהיו מוכנות, הן יכולות להיות מוכנות כבר. מה? הן לא יהיו מוצמדות למגרש, הן יהיו במגרש. אבל מי יעשה אותם אם לא יהיו חייבים אותם, כן. מי יעשה אותם אם לא חייבים אותם, והוא לא נדרש, אף יזם לא יעשה אותם, סתם ככה, כי יש לו אפשרות סטטוטורית. הלכתי לאיבוד. מישהו יכול להסביר לי על מה אנחנו מדברים? גל אומרת שאם אנחנו ניקח את שני הבניינים הנוספים שיש לנו מצפון לשצ"פ, כיוון שזה מגרש שהוא פנוי, הוא לא בנוי כרגע, אז אפשר כבר מלכתחילה לחפור את זה עד באמת אמצע הדרך לצורך העניין, כן, או מתחת למיסה במלואה, להשתמש בחניות האלה בתור פתרון להצמדה של החניות לעיבוד. לחללי מינכן. הבעיה זה המימוש והתקציב. כן, אף אחד לא יעשה את זה. אבל הפתרון זה אולי הכופר, אבל גם זה לא משתלב בזמנים. צריך לחשוב על זה. היתרון של לחנות מתחת לנחושתן זה לא קשור לעיבוי, זה בסך הכל להפחית את מספר קומות החנייה של שני המבנים בעצם פה, ואז להגיע, שני המבנים האלה, ואז להגיע בעצם לקומת מרתף אחת. וזה כן משמעותי, כל דבר כזה עוזר לנו כלכלית. זה יכול להיות משמעותי. בלי מחיר תכנוני כמעט. אז אני... עוד פעם, אני מקבל, אני רק... אתם מיציתם את הדיון על חללי מינכן? או שאנחנו... כן, מיצינו את הדיון, עברנו בכללי על כל הנושאים. אני מצטער שנכנסו לי ויצאו לי פה אנשים, אז קצת הייתי בקשב חלקי, ניסיתי. דיברנו על הכלכליות שלהם? לא, בגלל שאתם עוד לא עברתם על זה. אמרתי שהכנו וזה אצלכם, ושאנחנו נעביר אחרי שאתם רציתי לדעת אם זה עלה, בסדר, כי אנחנו באמת עוד לא בדקנו. רציתי לדעת אם הדיון יתפתח על זה, בסדר. אוקיי. רגע, תרה רצתה להוסיף משהו? כן, אפרופו חללי מינכן, אז רציתי באמת להגיד תודה באמת לעדי ולכל מי שניסה ככה להביא את המצב הזה מבחינת הדיירים שכל כך רצו שיהיה שם, כי זה היה נראה שזה באמת לא הולך לכיוון טוב, אז מאוד שמח אותי לשמוע את זה היום. תראה, אנחנו עוד לא הרמנו ידיים, יקירתי. לא, מעולה, אז אני שמחה לא, אנחנו לא הרמנו ידיים. רגע, יש סוגים שונים של פתרונות, ואנחנו נחשוב על כולם לפני שאנחנו נגיע חלילה לתובנה שהרמנו ידיים. אנחנו נאבקים על השלושה בניינים האלה, לייצר להם פתרון עם אופק. יכול להיות שאנחנו צריכים לערבב אותם עם אחרים במובן השמאי, כדי שזה יהיה קשור אחד לשני, נבדק את היתרונות, החסרונות. יש לנו מחשבות איך לעשות את זה. ועל זה אני מברכת ומודה גם באופן אישי, וגם בטח כלפי של שאר התושבים. טוב, אחלה, תודה. טוב, אז אוקיי. זהו, עירית, רות. לפני שסוגרים את הדיון, לא הבנתי אם אנחנו מטמיעים את החלופה הזו של הוספת השצ"פ או לא. אני רוצה רגע להתייחס לזה. יכול להיות, עדי, לא הסתכלנו עליהם מספיק על אפשר, זה כן עלה בעבר בדיון, במקום שיהיו זיקות ושצ"פ, שהשצ"פ הוא יהיה ליניארי יותר והוא יחבר, זאת אומרת ללא זיקות. לצורך העניין הוא יהיה כזה, והזיקה היא דווקא תצטרף אליו לצד הבינוי בין אני אנסה לסמן את זה. לא יודעתי אם אתם תוראים. אני חושבת שאני אעבור לתוכנית בגדול? לא משנה. והזיקה תהיה כאן מאחורה. כדי לייצר את הרצף האמיתי. אבל דווקא מאחורה, גל, זה האזור שהוא מחוץ לחניון. בדיוק. מה? דווקא החלק האחורי של המגרש זה האזור שהחניון כרגע, לפי מה שהראיתם, לא נכנס אליו, והוא יכול לשמש לחלחול ולהיות באמת שצ"פ. אני מסכימה איתך שזה עושה שכל. אז עוד יותר, כי הזיקה היא איפה, והמעבר הוא איפה שמרוצף. אז דווקא, אז זה בסדר. אז זה כן זיקה, לא זיקה, זה לא משנה, זה יהיה שטח מגונן, הוא יכול להיות פרטי. אני מבינה את הבעיה בתחזוקה ובהשקעה וכל זה, אבל עדיין, דווקא בגלל שאיפה שכן יהיה מעבר, שם יהיה מרוצף, עוד פעם, לא הבנתי מה הבעיה, רות. מה הבעיה בזה? בעצם, מבחינתך? לא, אני חושבת שעדיף לנו לסמן את השצ"פ
במקומות שבאמת יש לנו קרקע, ושיש לנו אפשרות לתת גם פתרונות של חלחול, חלק מהמענה של הטיפול במי נגר. אין לי שום בעיה עם זה שחלק מהזיקות, מהמעברים, מה שסימנת, יסומן כשצ"פ. אני באמת, מבחינתי זה האינפוט שלכם לבוא ולהגיד איפה נכון שזה יישמר מבחינת הטיפול, מבחינת הראייה הכוללת, כשטח ציבורי פתוח, איפה עובר הגבול בין הדבר הזה לדבר הזה. אני לא אוהבת שעושים בשטחים פתוחים שאמורים לשרת את כלל הציבור, אני לא אוהבת שעושים סימון של זיקות, כי אם אנחנו באמת רוצים להבטיח שזה ישרת את כלל הציבור ושיהיה מעבר חופשי וכולי, אז זה צריך להיות שצ"פ. ובשביל זה גם יש לנו היום את הפתרון של הרישום התלת-ממדי. מצד שני פה, באמת, לפי מה שהצגתם, זה מתחם יותר פנימי. אז יכול להיות שהדבר הנכון זה, אם אני אמשיך את כיוון החשיבה שלך מקודם, אני לא בטוחה שאני מבקמת נכון את המעברים, אבל שהשצ"פ יהיה בסימון הזה, ואז ייקח לתוכו את כל הדבר הזה. זאת אומרת שהחלק הקדמי שלו יותר, באמת יכול להישאר כזיקת הנאה, ולתת גמישות לבינוי פה. נכון. מבחינת העניין, לעשות קצת מה שיותר מעניין מבחינה נפחית, כאילו באמת לנצל טיפה את העורף הזה לטובת הבינוי. הדילמה היחידה היא שאנחנו מקטינים את התכסית של הבניינים, ונפגע דרך זה בזכויות בנייה לדעתי, וגם כמובן ליצור, אם אני מתייחס לדוגמה שהראית, אני לא רואה שזה עובר. למה? אנחנו מקטינים ומגדילים. המעברים מתקזזים עם החלק הזה שסימנתי אותו בפסים. כאן אנחנו צריכים להשאיר מקום למגדל. כן, לא משנה. אני סימנתי סקיצ'ה, אני לא... הכוונה הייתה לרציפות, ולאו דווקא... כן, אבל זה נחמד כהערה, בסופו של דבר, בפרקטיקה אנחנו צריכים להבטיח גם את הבינוי, לא רק את השצ"פ. אבל היה שם מעבר. יש לכם שם זיקת הנאה, מה שירות אומרת, זה פשוט להפוך אותה. נכון, אבל זיקת הנאה קל לתמרן איתה, בסימון של שצ"פ זה סופי. נכון, אם כאן יהיה סימן לי שצ"פ, אני לא יכול לזוז. אתם מסכימים אחד עם השני, רק הקו צריך קצת לזוז, זה הכל. לא, אנחנו לא מסכימים. בין סימון של ייעוד שצ"פ לסימון של ייעוד רסטר, זה בכלל לא אותו דבר. אחד זה סופי והחלטי, והשני הוא גמיש לפירוט ושינוי בהיתר. אני חושבת שאנחנו יכולים להישאר, אם זה מקובל גם על גל, אנחנו יכולים להישאר עם זה שהחצר שהיא באמת קרקע והחניון לא נכנס אליה, בוא נסביר אותה כשצ"פ, ואת היתר בזיקת הנאה. אז זה אומר שמצב רק, אני מחדדת, מצב נכנס, מצב יוצא, יהיה לנו פער... לא, יש לנו עדיין בעיה עם השטחים. נכון, מה שדל הציע גם עזר לנו עם העניין של השטחים, שהוא לא פתור כרגע. כן. הפער זה של 2000. 2000, מה זה? קצת לא הבנתי למה אנחנו לא הולכים פה על רישום תלת-ממדי, יש סיבה? לא, זה מה שהצענו. כן. יש לנו חסר בשצ"פים. במצב נכנס, מצב יוצא. מה שאתם הצעתם זה הפתרון הכי טוב. כן, אין אופציה אחרת. נכון. אז נטמיע את זה. אני חושבת שהגמישות בזיקת הנאה, כמו שדודי אמר, היא חשובה. יש לנו חסר בשצ"פים או יש לנו חסר בשטחי ציבור? בשטחי ציבור, באופן כללי. הבנתי. אוקיי. למה יש לנו שני צבעים לשצ"פ שהולך לאורך הרחוב, שאני לא יודעת את שמו? ליד הדרך שעוברת, כן, למה יש לנו פה שני ירוקים? מה זה השני ירוקים? יש ביטול דרך. יש על זה פספוס, יש על זה פספוס כזה. לא, אולי יש לי את זה בגדול. פה בעצם כן, זה אותו ירוק, רק ירוק עם פספוס אדום. פה נתן את זה דרך משולבת. בסדר גמור. עירית, אז תגידי לנו איך מתקדמים מבחינת תיאומים, אני אעשה איזושהי סקירה קצרה, למרות שאני אעביר לך הכל מסודר, אז פנינו גם לתאגיד מיילות וקיבלנו מהם התייחסות, ואנחנו מתקשקשים איתם, וגם פנינו למשרד הביטחון ולרשות הניקוז, לגבי
הסקר התעופתי, אנחנו צריכים עוד אישור של התקצוב מהרשות, ואז, שוב, אני מניחה שזה יקרה בערך כשיהיה לנו גם חלופה נבחרת, ואז אנחנו נוכל להתקדם במקביל. אבל החריגה שלנו לא השתנתה ממה שהצגנו פעם קודמת. וסקר עצים, אנחנו בטיוב אחרון שלנו ביחס לסקר שיש אצלך שהוגש, לראות תנועה, חלחול בקיצור שזה עובד, וזהו. והקידוח, סליחה, שהופיע גם בסיכום הקודם, אז יש לנו אישור שזה בוטל, העברתי לך את האישור שזה בוטל, וגם אפרת עושה עוד סיבוב קצר מול המטרו, למרות שהם לא חופפים לנו באמת, אבל שנעשה ויש. טוב, ורק מה שדיברנו על הבניין ציבור הצף הזה בשצ"פ, שצריך איכשהו להביא אותו לכדי הנכחה גם בתסריט. במצב מוצא. רוני, אל תדאגי, נטע בטוח הגישו התנגדות. לא מודאגת, גם לא מוטרדת מזה. לא, פשוט תכיני את עצמך נפשית, כי הם לא יודעים אחרת. אנחנו מחכים לזה, בן. כן. בסדר, יש עורכי דין בעולם הזה, צריכים עבודה וזה. גם זה טוב שזה מייצר לנו יציבות. אנחנו יודעים כאילו... ודאות, יודעים איזה התנגדויות נקבל, כן. אז אני חושבת שבאמת הדוח הכלכלי חסר לנו פה להשלים את התמונה, נכון, עירית? כן. מוטי, רצית להתייחס? כן, קודם כל צהריים טובים לכולם. אני שוחחתי אתמול עם השמאי, ואכן יש כמה דברים שהערתי באלף, הערתי לו ושוחחנו עליהם, אבל יאמר לזכותו, שמכיוון שהפרויקט עדיין לא מגובש, ועדיין לא סגור, ישנם הרבה דברים שהוא לא יכול להשלים, דוגמת חניות בין 35 ל-55 מטר לחנייה, עם כמות חניות שעוד לא ברורה, אם זה 1.5 או 1. מוטי, זה היה רק טעות במלל. אנחנו נמצאים ב-42 מטר. אוקיי, אז קודם כל, יחי ההבדל הענק. יחי ההבדל הענק. לא, אבל השטחים הם בסדר. דבר נוסף זה הנושא של דירות 3 חדרים, שמעתי גם את רות שהעלתה את השאלות לבן מיוסט. תראו, דירות 3 חדרים זה הדירות הכי כלכליות. ברגע שהן לא נמצאות, כן, הם מפסידים הון עצום מבחינה כלכלית בפרויקט. אני מסתכל כרגע על כלכלה, לא מדבר על תכנון, כן? שמעתי את בן מיוסט אומר, מה בעצם היתרון שלא תהיינה דירות 3 חדרים, ואני לא, זה לא מה שאמרתי. לא, יש 19% דירות קטנות. מיקרו, דירות קטנטנות. יותר קטנות מתחת ל-35, 20. אוקיי, אז אם לא הכוונה ל3 חדרים, אז בוודאי כי 3 חדרים הם דירות סך הכל כלכליות, וקיצות... מוטי, יש לנו כמעט 20% מהדירות המוצעות בעיקרי 70 מטר רבוע. אוקיי, אז קודם כל, עדיין זה לא בא לידי, דניאל יודע את זה, הוא לא הביא את זה בחשבון. אני חייב לציין רק לעניין של הדירות הקטנות, רובם ילכו לדירות תמורה. אז צריך להשאיר גם דירות בשוק החופשי קטנות, תמיד תחשוב את היחס הזה של דירות תמורה, לא רק לדיירים, אלא גם בשוק החופשי, כי אחרת אתה מנטרל אותו. ודיברנו עוד פעם, מבחינה כלכלית, צריך לשים כמה... ולא נחזור על כל מה ששוחחנו אתמול, שביקשת לשים לב לנושאים הנוספים. ברגע שהוא יהיה מגובש יותר, והתוכנית תהיה מגובשת, יהיה תכנון כלכלי, נבדוק אותו לעומק פעם נוספת. יש פה כמות של דירות להשלמה, קרקעות להשלמה ניכרת, כמות ניכרת. מה גודל דירה ממוצע קיים? סליחה? גודל ממוצע של הדירות הקיימות. 80 ומשהו. אז איך זה שדירות תמורה... רגע, שנייה, סליחה, אולי אני טועה. זה נשמע דירות גדולות, לא קטנות. לא, אבל יש לך, זה ממוצע. יש לך דירות שהן קטנות, ויש לך דירות שהן מאוד מאוד גדולות שהורחבו. אבל הממוצע של הדירות היום הם סדר גודל של 80. ספציפית על זה. היה שקף במצגת. ויש לך לא מעט גם קטנות, ויש לך גם לא מעט גדולות של... טוב. בעיקרון אנחנו בדרך כלל בודקים שיש 20% דירות קטנות בכלל הפרויקט, גם בדירות תמורה וגם בסך הכל, וגם בדירות... שאלה באמת כמה זה עוזר לדוח הכלכלי, שיהיו יותר דירות קטנות, שילכו גם לשיווק ולא רק
לתמורה. חוזר, כי דירה קטנה, הערך הכלכלי שלה, התמורה הכלכלית שלה היא בין 5% ל-10% תוספת למטר. וזה משמעותי מאוד בכמות הדירות שיש פה. כי הדירות הן גדולות, הן פחות רווחיות. יש גם גרף, אני דיברתי אתמול עם דניאל, יש גרף בין 3, 4 או 5 חדרים. כרגע הוא עושה בממוצע, לכן הפער הוא גדול יחסית, גם לדירות להשלמה. ואם יצמצם את ההוצאות ויגדיל את ההכנסות, ייתכן שיצמצם הפער לקרקע משלימה. טוב, אז דניאל, אתה תעשה את הבדיקות האלה לפי ודאי, ברגע עכשיו שיש לנו איזשהו תרגיל רעיוני, אנחנו נצטרך לשייך להם דירות תמורה ולראות כמה דירות קטנות נותרו לנו. עדיין בתחושת הבטן שלי, הממוצע של 15,000 יגלם בסוף את הכל, כמובן שדירות תמורות יימכרו בקצת יותר, אבל דירות גדולות, וזה הממוצע של דירות יזם גדולות יחסית, הממוצע שלהם 109 כרגע, יגמרו יותר נמוך מ-15. בואו נראה. טוב, גם בהוצאות בנייה, הבנייה המרקמית מול הבנייה הגבוהה, אז צריך לקבל באמת את כמות את נפח הבנייה הנמוכה מול הגבוהה, כי זה עלויות שונות, כן? צריך לרדת לרזולוציות יותר גבוהות במסגרת ההוצאות, כן? במסגרת ההוצאות, וזה ישפיע על המכלול הכולל. אוקיי. טוב, כן, אז היו רוני עוד כמה מסמכים שהיו חסרים שדיברנו עליהם, שצריך להשלים אותם? כן, אמרנו שאת הנספח ניקוז הוא צריך להיות מעודכן בהתאם להערות של אייל, ואת התסריט של המים וביוב שצריך לעלות. הנספח הסביבתי שאמרתי שהוא אצלנו בוויש, ונסתיים עליו את הוויש ונעביר אלייך וליוסי כמובן לפני הפצה של כולם, וביקשת להפריד את הבינוי מהנוף, אלא אם עדי רוצה להסביר למה היא רוצה שזה יהיה ביחד. זהו מבחינת. רציתי להבין בגדול מה חסר לך מבחינת הבדיקה, אני נוטה כן לאחד את זה, כי בעצם בסך הכל באמת תכננו את זה ככה בצורה אינטגרטיבית, כל הזמן עבדנו על הבינוי והנוף במשולב, וזה לא שהפרדנו את זה, זה אפשר לעשות את ההפרדה, אבל היא נראית לי מלאכותית. אז או שאפשר לבאר דברים שחסרים לדעתך לצורך הבדיקה, או שנפצל, אבל זה נראה לי פשוט מאבד מערכו. לעדי ולי יש כבר ניסיון שמאחדים גם את הבינוי, גם את הנוף וגם את התנועה. נכון. כן, תכלס זה הכי טוב, כי זה נותן לנו תמונה אמיתית, ולא בכל נספח אתה רואה משהו אחר. אבל רואה את אותו מידע לחילופין, שאתה רואה 3 תוכניות שמראות את אותו מידע. כאילו נגיד... חס וחלילה שהן לא מתואמות. נגיד בשונה באס גולדברג, שגם עשינו אצלכם, אז באמת היה שם סוגיות נופיות מאוד מאוד מורכבות, ההפרדה המפלסית, הפתרונות האקוסטיים עם הרכבת, מעבר אקולוגי מעל המסילה, באמת כאילו כל ההיבטים הנופיים קיבלו פירוט אחר בנספח הבינוי. אבל גם פה יש מורכבות בעצם, כי דיברנו על מערכות ניהול נגר שצריכות לשבת איכשהו זה מופיע בנספח, חידפנו את זה. צריכים להכניס את כל המידע ביחד? אין שום בעיה להוסיף תסריט קטן בצד, או תסריט גדול בצד, או... אבל שזה יהיה תעבירו, נראה לי, עירית, שתעבירו את הנספח כפי שאתם מוצאים לנכון להגיש אותו, ואנחנו נתייחס אליו, נבדוק אותו, נעיין בו, ונראה. עירית, אם תרצי, אז אפשר גם לדבר כזה בפורום יותר מצומצם, ולראות דגשים. בסדר, אז אולי נעשה את זה ככה. כן, כי אני כבר עברתי עליו פעם אחת, ובסדר. אין בעיה. רגע, אני בודקת מה עוד... דיברנו על כל הנושא הזה של כניסות לפינוי אשפה. לא, זה היה נושא שעלה באיזשהו שלב, באמת, וזה משהו שחסר, זאת אומרת, אין לו ביטוי לא ראיתי את זה, לא בנספח תנועה ולא... הפתרונות של פינוי אשפה, פריקה וטעינה, מתחת לקרקע, מעל הקרקע, אין התייחסות ממש לדבר הזה. אז צריך להוסיף את זה לנספח התנועה שלכם. וגם בנספח הבינוי, אני חושבת שגם דיברנו על זה באיזשהו שלב, אני לא זוכרת, הוא לא לפניי כרגע, אבל אני חושבת שלא הייתה
התייחסות לממשק עם הרחוב. דיברנו על זה שצריך להראות קומה טיפוסית בקנה מידה גדול יותר של 1 ל-500, 1 ל-250, להראות ממשק עם הרחוב, להראות את הכניסות, את היציאות. 1 ל-250 זה קנה מידה מאוד מאוד מפורט. בסדר, יכול להיות שהתוכנית הזאת, דודי, ראיתי את התנועות שלך, יכול להיות... זה נורא תלוי תוכנית, לא, יש תוכניות שהן יותר קטנות, יותר גדולות, אבל ב-1 ל-500 זה מאוד חשוב לראות איך אנחנו, בתוך כל הבלוקים האלה, איך אנחנו נכנסים מה הגישה מהרחוב, איך זה עובד עם הקומות המסחריות, עם הקומות הציבוריות. זה משהו... לשולחן עגול? מה? זה בכללי או לשולחן עגול? תראו, השולחן עגול זה לא דיון סטטוטורי, ואנחנו משתדלים שיהיו לו כמה שיותר מסמכים כדי שנוכל להציג לוועדה את התוכנית בכמה שיותר אספקטים שלה. אנחנו לא על זה נפיל את השולחן עגול, אם זה ייכנס עכשיו לנספח או לא. אני אומרת, כאילו, מה שבינתיים, פעם ראשונה שקיבלתי סט מסמכים עכשיו, והתחלתי לעבור עליו, אז אני אומרת מה בינתיים ראיתי. מה שתספיקו להתייחס לקראת שולחן עגול, זה יהיה טוב, ונוכל לקבל על זה כבר פידבק מהוועדה, ולהבין איפה... אתם תוכלו להבין יותר טוב איפה התוכנית עומדת. אז פשוט כדאי. שוב, זה כרגע, זה לא עוד גם ביחס למה שבן שאל, אמרתי לו גם כן, אנחנו כרגע, זה לא תנאי להיכנס לשולחן עגול, אנחנו קבענו את השולחן עגול, אתם כנראה תגיעו אליו, פשוט דברים שגם להמשך, מה שתספיקו להציג שם יהיה טוב, מה שלא, אנחנו נתקדם עם זה הלאה, יש לנו עוד זמן עד לדיון ההפקדה. נדמה לי הסתכלתי על החתכים בין הנספח בינוי לנספח תנועה, נראה לי שיש שם איזה חוסר קורלציה, משהו לא... המידות, כאילו חתכי הרחוב הם לא באותו רוחב בשני הנספחים, אז תבדקו את זה. רינה, אני מתנצל, אני פשוט חייב לעבור לזום אחר שאני... בסדר, אין בעיה. אני מתנצל, חייב לרדת. בסדר גמור בין להתראות. אז זה סתם הערה... אני חושבת שזהו בגדול. דיברתי עם רוני כבר ספציפית על כל מיני דברים, נספחים שהיו חסרים. תסתכלת רגע. טוב, לא דיברנו עכשיו על השלביות, בכלל לא הצגתם את זה. בעצם לא השתנתה. הצגנו את זה פגישה קודמת, כן. אני מציעה אולי, עירית, אפילו נעשה, את עדי ואני נעשה וי של נושאים שכאילו צריכה לסגור ולדייק לך לקראת שולחן עגול וכדי להכין את ההחלטה בקיצר. בסדר, כן, כי זה נכנס כבר באמת יותר פרטניים. פה שלביות, לי זה חשוב בכלכלה, ודאי גם לשמאי, כי הוא לקח 42 חודש פינוי. זאת אומרת, פינה את כולם 42 חודש. אם נעשה פינוי במסגרות מסוימות, או בינוי-פינוי, אם תצליחו, נחסוך הרבה כסף מבחינת האוכלוסייה. יש פה בינוי-פינוי. מוטי, הבדיקה הכלכלית כבר מניחה פינוי-פינוי, חלק, וחלק לא. זה נמצא בתוך הבדיקה. כשאנחנו אומרים 42 חודש, זה ההנחה של כמה זמן לוקח לבנות שלב אחד. שלב אחד של 25 קומות, מגדל, כמובן שיהיה לנו את החלוקה לתמהיל של בנייה מרקמית, אז נוכל להוריד את הכמות חודשים. אבל כשאנחנו מסתכלים בפרויקטים שאנחנו מלווים במשרד, לבנות מגדל של 25 קומות עם 3 קומות מרתפים, זה לפחות 36 חודשים. בנוסף לזה, יש לך גם את הבאפר של פינוי דיירים ואכלוס של דיירים. לכן אנחנו נמצאים בעולם של 42, יכול להיות שנוכל לדייק את זה למטה כשאנחנו נהיה בתמהיל של בנייה מרקמית. בכמות כזו של דיירים מתפנים, זה מהותי מאוד גם בתחשיב הכלכלי, ועדיין גם בתפיסה לאזרח, שאתה אומר לו, בונה, אתה הולך עם פה כל כך הרבה זמן, זה 4 שנים כמעט, זה המון זמן, אין למי לחזור, חלק לא יחזרו. זאת אומרת, יש פה בתפיסה גם, בהסתכלות. ולכן, לדייק, ככל שלדייק גם את הנושא הזה, ולכן טוב שהיא ריטלתה את זה, כן? השלביות היא מאוד משמעותית פה גם בכלכלה. כן, אני רציתי להתייחס... בלי השלביות הכלכלה לא הייתה עובדת בכלל. אני רציתי להתייחס בעניין של השלביות, גם באספקט הזה של התושבים החוזרים, כי התנאה של הבינוי-פינוי, אתם בעצם, לא ברור לי כמה מהדיירים באמת הולכים לבינוי הראשון וכמה לא. אנחנו יודעים שני הבניינים הראשונים הם מרקמיים והם מוגבלים במספר יחידות הדיור. אנחנו משתדלים שלא יהיה יותר מ-30% דיירים ותיקים שהולכים לבינוי החדש. אז
זה משהו שצריך לשים אליו לב, וזה לא לגמרי ברור מהנספח שלביות או מהדוח, או איך זה עובד ביחד. בגדול, רגע, סליחה. אין לך את זה במצגת הזו. לא, אין, אני אגיד בערך, אבל בגדול פה יש 76 יחידות דיור שהן הבנייה הראשונה, ובעצם אנחנו בשלב ראשון מדברים על פינוי של המגרש פה שהוא 32 יחידות, ושל המבנה ציבור פה. ואז בעצם זה יאפשר בנייה של השלבים האלה. אז כאן הייתה הנחה של פינוי חלקי, ואחר כך בעצם המבנים שנמצאים פה, הם התגוררו והתפנו בעצם ישר לתוך למגורים החלופיים בתוך האתר. כל ה-32 יחידות דיור? לא, 32 יש לנו 76 יחידות דיור באלף ובית, שבעצם אם המגבלה תהיה 30%, בדיוק כל ה-32. זה 22 מתוך, או 23 מתוך ה-32, והנחנו ש10 יחידות דיור יהיו בפינוי-בינוי. אוקיי. ואחר כך הבניינים... שהם בעצם הולכים לדיור חלופי. נכון, ואחר כך שלושת הבניינים פה, אנחנו שכולם בבינוי-פינוי. ובהתאם כך נערך הדוח, הדוח מניח... סליחה? זה עובד מבחינת המספרים? כן, כן. החלוקה הזאת היא שהבניינים לא יהיו... בעצם בשביל לא ליצור בנייני הגירה כאלה. בניינים של... כן, ברור. וכאמור, בהתאם גם הדוח נערך ככה. כלומר, בחלוקה לאחוזים מסוימים, נקרא לזה במתחם הראשון, ו2/3 אנחנו מניחים שיהיה בבינוי-פינוי, והיתרה בפינוי-בינוי. ואילו במתחם השני, הפינתי, אז אנחנו מניחים שם 1/3 שנצליח לעשות בבינוי-פינוי. אז לפי זה המספרים של הדיור החלופי שלקחת בעצם? שכר דירה החלופי, בוודאי. שכר דירה החלופי. כן, מספר דירות. ברור, ברור. אוקיי. לכן ההשפעה של ה-42 חודשים שמוטי ציין קודם, אני רואה שהוא ירד, אבל היא פחות מהותית, כי אם אנחנו ב2/3 בינוי-פינוי, אז מבחינת סבירות אנחנו לא משלמים. בכל מקרה, אני אגיד שאנחנו עוד מנסים לחשוב מבחינת הייצוג הגרפי של המסמך של הביות, איך לבאר אותו, אנחנו יודעים שהוא כרגע קצת קשה לעיגול. זה מסמך מאתגר. כן, כן, אנחנו... ובכל תוכנית נראה קצת אחרת, כי באמת כל אדריכל מנסה להציג אותו, להבהיר אותו אחרת, וגם בכל תוכנית זה קצת באמת משתנה, אבל צריך אולי לחשוב באמת איך להראות את זה יותר ברור, את המעברים האלה. בסדר, אז רוני, נראה לי שאנחנו באמת נמשיך את זה ככה בפורום. כן. וניכנס לפרטים יותר, לדיוקים יותר, והמסמכים שחסרים, בבקשה תעבירו אותם ממש בעיה. ונעביר ונעלה גם כל המערכת שיהיה מסודר. בסדר גמור. וגם רק שאלה אחרונה בהקשר החברתי, אם יש לנו נציגויות של דיירים... כן, בדיוק, אני רואה שהם, הם חזרו. או שלא. בקיצור, כן, אני יודעת שהם צריכים להזמין אותם לשולחן עגול. 100%. טוב. מה זה עסוקה? רציתי אותך בסדר? כן, בסדר. האמת שהנספח חברתי עוד לא הספקתי לעבור עליו באמת, אבל אם יהיו עוד הערות, אז אנחנו נדבר עליהם בנפרד. יודעת איך לתפוס אותי. טוב. טוב, יאללה, ביי. תודה לכולם. תודה לכולם. תודה. ביי. ביי. שלום לכולם.